להזמין חופשת קיץ במלון מג'יק פלאס אילת, שני לילות כולל טיסות לזוג ושני ילדים, רק ב-3,500 שקלים. ארקיע. מזג אוויר היום יהיה מעונן חלקית עד בהיר. הטמפרטורות נוחות והן עדיין נמוכות מהרגיל לעונה. בחיפה ובתל אביב 22 מעלות, בירושלים 19 ובבאר שבע עד 24 מעלות. בחסות ארקיה, חופשה בבטומי, 4 לילות כולל טיסות במלון הילטון 5 כוכבים, רק ב-444 דולר לאדם. ארקיה. את החדשות מביאה לשידור אלה ירושלמי. ועד כאן, מחדשות ויינט. התוכנית משודרת בחסות. מהיום ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק. להזמנות חייגו כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. שלום לכם, צהריים טובים. 12 ועוד 4 דקות, אנחנו כאן עם הפאנל של רדיו חיפה לקראת משחקי החיפאיות, גם לקראת סיום העונה. הזמן טס כשנהנים, אנחנו כבר באמצע מאי, עוד שנייה, עוד מעט פגרה. אנחנו כאן ברדיו חיפה 107.5, שידור חי גם בדיגיטל, באתר, באפליקציה, גם בפייסבוק של הפאנל. ברוכים הבאים לכולם, ברוכים המצטרפים, צהריים טובים. עצמאות שמח, מזל טוב למדינה שלנו, 71. הרבה בשר, הרבה, יותר מדי. האמת, אין יותר מדי, תמיד זה טוב. אנחנו עד שתיים כאן, אנחנו פותחים גם את הוואטסאפ להודעות שלכם, 0526-250-250, מוזמנים להתחיל לשלוח לנו הודעות. אנחנו נהיה היום עם המאזינים כבר מהשעה הראשונה, לא נחכה לשעה השנייה, אנחנו רוצים לשמוע ולתת במה ככל שניתן להודעות שתי הקבוצות, יש הרבה מה לדבר. רק נזכיר, יום שני, נתחיל מיום ראשון, סליחה, ביום ראשון, הפועל חיפה במחזור הסיום מול מועדון ספורט אשדוד, באשדוד, משחק מאוד מכריע, מאוד חשוב. עוד מעט נרחיב עליו, ביום שני מכבי חיפה בנתניה נגד חדרה, זאת אומרת שמחר, שבת, נטולת חיפאיות, יש אבל מחזור עם משחקים אחרים. כאן באולפן, בשתיים הקרובות, תומר לוי, איציק אהרונוביץ', דרור מרשקוביץ', דולב נישליס. אהלן חברים, צהריים טובים, אהלן תומר. אהלן, צהריים טובים. אהלן איציק, מה נשמע? על הכיף כיפק. הכל בסדר? ברוך השם. אכלתם, נחתם, חגגתם, דרור? בהחלט, בהחלט. חגגת. אבל אני חייב לתקן אותך, יש יותר מדי, אל תגיד, אין יותר מדי. אין דבר כזה יותר מדי. יש כזה דבר יותר מדי, וכמעט תמיד, צודק, תומר. חברים, לפני שנתחיל בטוב רע ולא נורא כל אחד עם הדברים שלו, אז אני חושב שככה בגדול, ברור שהכי טוב שיש, זה העצמאות שלנו, 71 לישראל, כל שנה שעוברת, זה לא מובן מאליו. הדבר השני שאני חייב לציין פה, זה בלי קשר לטוב רע ולא נורא, כי זה פשוט מדהים, זה מדהים, וזה שוב מדהים, וזה נקרא ליגת אלופות, מה שאנחנו ראינו בימים שלישי ורביעי. זה פשוט מטורף, זה הזוי, זה כיף, זה אין מילה שיכולה לתאר את זה. ובשורה התחתונה, 4 קבוצות אנגליות בגמר ליגת האלופות וליגה האירופית. מי שלא יודע לא שמע, אז אתמול חצי גמר השני של הליגה האירופית, לאחר הערכה, צ'לסי עולה בדו-קרב פנדלים לגמר אחרי משחק עם פרנקפורט, ויש לנו גמר אנגלי גם בליגה האירופית, צ'לסי נגד ארסנל, בעוד שבצ'מפיונס ליג, ליברפול נגד טוטנהאם, והכי מצחיק שבסוף מנצ'סטר סיטי, שהיא אלופה שבדרך, היא לא פה ולא פה ולא פה ולא פה. מדהים אבל, אה? שמע, זה מפעל אדיר. השנה הוא עשה פלאים יותר מבשנים הקודמות אפילו. איזה קסם. גם מרענן, גם קבוצות שהיו כל הזמן בגמר, זה עפו בשלבים יחסית מוקדמים, אבל גם אנחנו רואים כדורגל מטורף במשחקים האלה. גם בחצי הגמר, גם ברבע הגמר, אייקס כל כך מרעננת, ליברפול שתמיד יודעת. הרבה שערים גם, הרבה שערים. הרבה גולים, משחקים פתוחים, המון מתח, המון דרמה, וזה באמת כיף לא נורמלי. אגב, כבר שמעתי שבגמר, בגלל שזה טוטנהאם ליברפול וכדורגל אנגלי, נראה משחק טקטי ו-1-0 קטן, וכל נקרא. אני לא חושב. אין סיכוי. טוב, אז נלך בחזרה לפתיח שלנו, ולטוב הרע ולא נורא, כל אחד עם הסיכום שלו של השבוע שהיה, כל אחד וריאת עולמו, דרור, בבקשה. הטוב, אז נוציא רגע את ליגת האלופות, שזה ברור לכולנו, וכולנו היינו בוחרים בליגת האלופות, ומה שקרה השבוע, בדבר הכי טוב שקרה לכדורגל.
אז הייתי בוחר עוד טוב. אתה יודע, זה כבר כמעט מובן מאליו מה שאני אבחר כמו ליגת אלופות. הטוב עבורי זה שון וייסמן, החלוץ של מכבי חיפה, שכולם כבר הספידו אותו, ולקחו בחשבון שיש את ירדן שואה, ויש את רוקביצה, ויש את הוועד, והוא נדחק באיזשהו שלב לשולי הספסל, אבל עם אופי, עם נחישות, ופתאום ראינו שיש גם יכולת שבאה עם הדברים האלו ועם הביטחון, ועשה דברים באמת מדהימים במשחקים האחרונים, והוא ללא ספק הטוב. הרע, ואני לא יודע בדיוק במי לבחור שם, אם זה בשואה או במכבי חיפה, שלא יודעים איך להתנהל עם ירדן שואה, אבל כל מה שקורה מסביבו זה ממש לא ברור, איך שחקן שהיה כוכב בתחילת עונה בבני יהודה מתחיל להיעלם, ולאט לאט אתה לא מבין מה קורה פה, ומכבי חיפה יכולה לפספס בגדול. כבר נראה שהיא מפספסת עם מוחמד עוואד, שגם היה הכישרון של מכבי חיפה, הכישרון הכי גדול שגדל בעשור האחרון במועדון, ושואה, אם לא יטפלו בזה בזמן, ילך באותה דרך. והלא נורא זה מה שקורה שוב בהפועל חיפה, עם קבוצת הרוכשי, עם המסעים המתוכננת, אמיר אברפלד, ביליה ונקש, שבאו לעזור ליואב קץ, ועכשיו שוב מוצאים את דרכם החוצה. זה קרה עם מודי ברון, זה קרה איתם, ומן הסתם זה יקרה עם עוד קבוצה בעתיד הקרוב שתבוא לעזור ותיפגע ותעזוב גם היא את המועדון. אוקיי, תודה דרור. יצחק, אני דווקא לקחת לי בפתח את הטוב שלי, שזה הכדורגל האנגלי, הכדורגל הכי אהוב עליי, מאז ומעולם, מסיבה אחת מאוד פשוטה. לא ספרדי, ברצלונה? לא, ברצלונה אני אוהד אותם, ועם כל הכבוד לברצלונה, אני אתייחס עוד מעט אליהם ברע שלי כמובן. למה אני אוהב את הכדורגל האנגלי? כי שם כמעט ואין טקטיקה. שם כל קבוצה רוצה לנצח כל קבוצה, בכל מקום ולא משנה מה, זה הכדורגל שם. בגלל זה יאל ברקוביץ' היה גדול שם, שהיה לו תמיד את השטחים לתת את הפסים, את המסירות עומק שלו, הנדירות האלה. וזה כיף גדול כשאתה בא למשחק כדורגל, ואתה רואה קוס כדורגל, אתה רואה המון שערים, אתה רואה כמעט ואין טקטיקה שם, ויכולת לראות את זה במנצ'סטר סיטי נגד טוטנהאם, במשחק המטורף שהיה לפני שבועיים. ולא לא, לא פלא שאתה רואה ארבע קבוצות. אגב, שלוש מתוכן מלונדון. אתה רואה ארבע קבוצות בגמרים, ואתה אומר, אתה יודע מה, מגיע להם, ואיך אמרת, ועשיתי בחוץ. זה מדהים. לא יאמן. זה הטוב שלי. הרע שלי, כמובן, זה השחצנות של ברצלונה. אני כבר לא יכול לסבול שנה שנייה, קורא להם פעם ברבע גמר, עכשיו בחצי גמר, והייתי איתך בווגאס, שזה קרה נגד רומא, ובאחד מבתי הקזינו שם נכנסתי וראיתי חלק מהמשחק, וראיתי 1-0. ברחתי, יצאתי, התייאשתי מלראות אותם, ולא יודע, מיני והילדי אמרתי לו, הם לא עולים. ופה ראיתי את המשחק, ישלחו לי לינק, אז לא היה לי מה לעשות, צפיתי עד דקה 68 ב-2-0, ואמרתי, זהו, הם לא עוברים, ואתה העברת הודעות, טיק-טי-טי, 4-0. נגמר הסיפור, זה הרע שלי ברצלונה. אבל הלא נורא שלי דווקא זה שרון מימר. הלא נורא. למה שרון מימר? כי אתה יודע, כולם קוטלים אותו, הרסו אותו, הרגו אותו, שחטו אותו כאן, הפכו אותו, אין לו מושג, לא מאמן, מה לא אמרו אליו. ואותו בחור שהגיע לפה, כשהפועל חיפה הייתה על הקנטים, והייתה יורדת המרכזית שלי לליגה השנייה בזמנו, ותחת כל עץ רענן אמרתי את זה, הגיע ועשה כאן 11 משחקים נדירים. הפועל חיפה הייתה נראית נדירה, נראית שהיא הולכת לפלייאוף העליון בגדול, ולפי דעתי, ה-11 משחקים האלה השאירו את הפועל חיפה בליגה. בגדול אני אומר לכם, אני לא אמרתי שהפועל חיפה תהיה בליגה. אין להם סגל להישאר בליגת העל, אחת הקבוצות... הייתה גורם מאשדוד או סכנין? כן, לדעתי כן. היא תחשוב שאם היא לא מנצחת את סכנין, שהיא בקנטים והחליפה 6 מאמנים העונה, אני לא יודע איפה הפועל חיפה, אז... כל אלה שבאים ויורדים עליו, יורדים עליו רצח. האמת כן, זה הפרש של 4 נקודות. חברים, שרון מימר עשה פה עבודה נדירה, השאיר אתכם בליגה, כי אם ניר קלינגר היה נשאר פה, הפועל חיפה הייתה בוודאות יורדת ליגה. כי הוא הכין קבוצה ודאות את דעתך. אוקיי, אוקיי, אוקיי. מעניין לשמוע את זה. תומר, הגענו אליך. טוב, הרע שלי זה הפועל חיפה וחיים סילבס. אף אחד לא דיבר על זה יותר מדי, אבל מה שקרה מול מכבי פתח תקווה בעיניי זה שערורייה מקצועית. לא יכול להיות שקבוצות שנאבקות בתחתית יבואו לשחק, והפועל חיפה פה כאילו מגיעה לקייטנה, חוטפת ממכבי פתח תקווה, קבוצה מרוסקת בלי ביטחון, 3-0, דקה 50. המשחק הנושב הכי קל שהיה למכבי פתח תקווה העונה. אני מצפה מחיים סילבה, שזה משחק שני שלו במועדון, שהקבוצה שלו לפחות תיראה
כמו קבוצת כדורגל ולא כמו שהיא נראית ככה, וזה סימן לא טוב אם אתם שואלים אותי, שכבר במשחק השני אבל... הקבוצה שלך עם סילבס התפרקה ככה. אוקיי, צאים אחרי זה, אני רוצה לא להגיד אומר... לך על זה. אבל אני, לוזון אני אמר לא... שהם נראו מצוין. כן, זה, ברור. זה בהמשך לזה, זה עוד רע אחד. ברור, זה הזוי מה שלוזון אמר. אבל אני חייב להגיד, עוד פעם, לא עכשיו באתי ואמרתי שהפועל חיפה צריכה לתת שלישיות, ולשחק משולשים ולהביס את מכבי פתח תקווה, אבל בטח לא להיראות בצורה כזו, זה לא לעניין, בטח לא כשיש מאמן חדש. אוקיי, זה הרע שלך. זה הרע שלי. נחזור לזה, כי אני רוצה להגיד לך משהו בנושא הזה. הטוב שלי, מעבר לליגת אלופות, כמובן שכולם דיברו עליהם, אז אני רוצה לקחת את הקטע עם ירדן שוע, שהוא אמר, ובצדק, אני רוצה לקחת את זה אבל למקום אחר. אני חושב שכל אלה שאמרו שאסור להעניש את ירדן שוע, טועים וטועים בגדול. אני חושב שזה טוב מאוד שישאו אותו, אני חושב שהוא צריכים לטפל בו קצת יותר רציני כבר מההתחלה, ולא לחכות עד השלב הזה שהוא זורק את החולצה, והוא לא רק זרק את החולצה, הוא גם משתולל בפרוסדור, וגם אחר כך על עודים ודברים עם כתב מסוים ביציאה החוצה, אז הגיע הזמן שיטפלו בו כמו שצריך, ועם כל הכבוד שיש לו תג מחיר, הוא הגיע עם תג מחיר של 1.3 מיליון יורו, הוא לא יותר טוב משאר השחקנים, הוא לא מעל השחקנים, ואם הוא לא יתחיל להפנים את זה, הוא יהיה בבעיה. ולא נורא. לא נורא. טוב, אז אני רוצה, לפני שאנחנו ככה ניגש לעניינים, באמת, מעניתם פה את כל הנושאים שאנחנו נדבר עליהם, אני רוצה בקצרה את הנושא הרגע שפשוט איתו פתחת, נושא פול חיפה וחיים סילבס. יש לך ספק שסילבס רוצה לנצח, להצליח? אני חושב שעצם זה שהביאו מאמן בשלושה מחזורים האחרונים לסיום העונה, שהיא כבר עונה גמורה, ולמעשה אותו ניצחון במחזור הקודם מבטיח להם את ההישארות, כבר אין לך כל כך מה לשחק, נכון? שאתה צריך להיות ספורטיבי ולהילחם את הסוף, אבל השחקנים האלה, מי שיש לו חוזה, יש לו חוזה, מי שאין לו חוזה, אין לו חוזה. נגמרה להם העונה. הם לא נלחמים על ירידה, הם לא נלחמים על מאבק לפלייאוף עליון, מאוד קשה להשאיר אותם במתח. עוד פעם, אני לא אומר לך שהפועל חיפה אתה צריכה לבוא ונצח את המשחק, אוקיי? לצורך העניין. אסור לראות כמו שהיא נראתה, זה ברור. אסור לראות ככה, ובא מאמן חדש, זה נורת אזהרה מאוד גדולה שבמשחק השני שלו, הם מרשים לעצמם להיראות ככה. אני רק אומר דבר כזה, ואין לי פה שום, אני חושב שחיים סילבס המבחן האמיתי שלו יהיה בעונה הבאה. זה ברור, זה ברור. אבל למאמן שמגיע, וזה לא משנה איך קוראים לו גם, תקרא לו סילבס, תקרא לו וואי, תקרא לו איקס. מאמן שמגיע בשני מחזורים בסיום העונה, קשה מאוד להחזיק את השחקנים, את חדר הלבשה, את המתח הזה שלפני משחק, זה קשה. אבל מנגד... אני אומר שזה בעיה. שאם הוא לא הצליח, זה בעיה. מנגד דולב, אם מימר היה נשאר והשחקנים יודעים שהוא לא ממשיך שנה הבאה, באמת... אותו דבר קורה. אז לא, אז על הפעם. אבל פה הם יודעים, השחקנים וחלקם לפחות רוצים להישאר להודונה, רוצים להרוויח חוזה להודונה, הם צריכים להראות לסילבי אור צודק. אני רוצה לשאול שאלה על הפועל חיפה. הסגר של השנה, הפועל חיפה נשארת איתו ליגה בעונה הבאה? אני חושב שכן. אתה חושב, מה אתה חושב? אני גם חושב שכן, לא אומר שהיא תהיה קבוצה צמרת, אבל אי אפשר לשפוט, צריך לראות את הסגלים האחרים, אתה לא יכול להגיד כאן. אני אומר לכם, היות ואני פה, לפי דעתי, אבל סגל חלש. סליחה שאני אומר את זה, אני הכי מקצועי כאן, ואני בתוך תוכחי הכדורגל, סליחה שאני אומר את זה, ואני בודק את הפועל חיפה בפרמטרים שאולי לא חושבים. אבל אני רואה את... אני אומר לכם, רגע, תן לי לשלם. הפועל חיפה מעבר לשיא שלה. השיא הגיע אצל ניר קלינגר בגביע, וחל ההידרדרות, ויש כאן שחקנים... לכן סילבס ירענן את השורות, הוא ירענן, הוא ישנה. אז לא, אני מדבר, עזוב, לא דיברתי על מה שהוא יעשה, דיברתי כרגע, במצב של היום, כרגע המיקום שלה, משקף את היכולת שלה. בדיוק, אני אומר לא רק זה, הפועל חיפה במצב של היום, אם לא, אני אומר, 3/4 מהסגל הזה ישחררו, יביאו פה 5 זרים חדשים או 6, ויביאו ישראלים טובים, ואיזה 2 שחקני הכרעה, אתה מדבר פה על תקציב של 40-50 לא מדבר, לא, לא. על הפועל, לא על מכבי חיפה. לא, שני סגני חיפה, אפשר להביא עוד מהדרג הבינוני לפה. הביאו כבר, הביאו. אני אומר לכם, להפועל חיפה אין זכות קיום בליגה הזו עם אותו סגל. זה דעתי. ואם אתם מדברים על מיקום, אז עם כל הכבוד, הפועל חיפה מעל מכבי פתח תקווה, לא הייתה צריכה לקבל 3-0 בבית. אוקיי, חברים. אין להם כבר את האנרגיות. חברים. אז יש פה בעיה, אני חייב להגיד לכם, יש פה בעיה. סילבס במשחק השני שלו לא יוצר הרתעה, לא מדבר כדורגל, מדבר מבחינת נחישות לבוא למשחק הזה, לעשות את הכל, יש פה בעיה. נחזור לפועל חיפה, יש לנו גם את מכבי חיפה, שאומנם תשחק ביום שני יום אחרי הפועל חיפה. אבל מכבי חיפה עושה את שלה ובענק, מנצחת את באר שבע 3-1, וייסמן מככב, היציעים מסיים אפר שמחים, תמונות שאנחנו הרבה זמן לא רגילים לראות, נכון שהיה בסוף את האישו עם ירדן שואה שטיפה העיבה לחגיגות וגנב את ההצגה, אבל עדיין אי אפשר לקחת מהשחקנים שהצטיינו, כמו סן מנחם שהפתיע את כולם, כמו חבשי שהיה מצוין, כמו וייסמן שהיה כוכב הערב, אני חושב שביום, בערב המשחק, לאחר שהוא הסתיים, וגם ביום שלאחר מכן, נעשה עוול
גם על ידינו, גם על ידי אפילו, גם על ידי גופי תקשורת, לאלה שהצטיינו ואלה שהגיעו להם לקבל קרדיט, עד שזה כבר קורה, כי כל הקרדיט, כל הכוח וכל המשאבים הלכו לעניינים של שואה. אני חושב שזו אחת הסיבות שזה היה כל כך מתסכל, מה שקרה, כי פשוט גנב את הפוקוס ואת ההצגה מהחברים שלו שהצליחו וניצחו. אבל זה היה מה שהיה מת, מה שהיה נגמר, לא בוחרים החלב שנשפח. אני באמת רוצה שוב לנצל את הבמה ולפרגן בענק לחבר'ה שמנצחים את באר שבע פעם שלישית, שהם עושים את זה בסטייל. נכון, הפתיחה הייתה רע מאוד, אבל לפעמים גם צריך מזל בכדורגל. לא נכון, הפתיחה הייתה טובה, דקה 17. עד דקה 40, באר שבע אתה צריך להגיד לך 4-0. צודק, עד דקה 17, מכבי חיפה שלך. לחלק את זה, לא נכון מה שאתה אומר. בסדר, אם אתה מחלק את זה לפי רבעים... ואני שידרתי את המשחק, ואני כל דקה יכול להסביר לך מה היה שם, אז מי הדקה... אבל אתה מסכים איתי שבאר... גם שאלתי את ברד בחר מה קרה מדקה 26 עד דקה 43. אוקיי, ואתה מסכים איתי שבאר שבע הייתה צריכה להוביל 3-0? 5. אוקיי, על זה דיברתי, לעזוב רק את הדקות, והמזל היה איתנו. והם לא כבשו ולא הצליחו, ומכבי חיפה ניצלה את זה, ועשתה מהפך, וניצחה בצורה יפה, ושחקנים שאנחנו בהתחלה שראינו את הרכבים, צריך לומר את האמת, טיפה לא האמנו בהרכב של מרקו, ותענו הרבה ביקורת על העניין של שואה ווייסמן, ומה הוא עושה, והייתה הרבה ביקורת, ובסוף הוא בא והשתיק את כולנו. מרקו השתיק את כולם. ולא מגיע את הקרדיט הכי גדול. נכון. כי, נכון. כי אם צריך לדבר על מרקו, מרקו זה בן אדם הכי ישר עם עצמו כשזה קשור למקצוענות בכדורגל. זו האמת. הוא הכי ישר והוא מוכיח את זה. זו לא פעם הראשונה שהוא מחליט שווייסמן יהיה בהרכב. פעם זה היה במקום עווד, עכשיו זה במקום שואה, וכל פעם שווייסמן נכנס או משחק בהרכב, הולך. הוא מספק את הסחורה, מה שאחרים לא עושים, וזה יהיה הצוף העונה, ושואה אין לו מקום בהרכב היום, עם כל הכבוד, ולא בגלל מה שהוא עשה. כרגע ווייסמן יותר טוב ממנו, נקודה. דורון בנדו, צהריים טובים. חברים, צהריים טובים. מה שלומך? בסדר גמור, בסדר גמור. אז תן לנו קצת עדכונים ממחנות שתי הקבוצות לקראת המשחקים של ראשון, שני, מה קורה במכבי חיפה, שואה חוזר לאימונים. כן, בוודאי, אני תרשה לי רק לא להסכים איתך לגבי העובדה שאתה אומר שאנחנו קצת חטאנו למטרה והתעסקנו בשואה ולא בניצחון. לא, לא, רגע, רגע. עשינו מה שאנחנו צריכים לעשות כי שואה עשה מה שעשה בסיום המשחק, וזה הדבר הכי פיקנטי והכי אחרון שקרה בסדר כרונולוגי. זה לא שחזרנו למשהו שהיה בדקה 30, זה היה בדקה 95, אבל הוא לא הותיר לנו ברירה, וזה חבל, כי בתכלס, הפוקוס... אני חושב שהוא לא הותיר ברירה גם למכבי חיפה. בסדר, עובדה שישו אותו, אבל הפוקוס... מה זאת אומרת? הותיר ברירה, בטח שהותיר ברירה למכבי חיפה. לא, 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 לא הותיר לברירה, אלא לנהוג בו ביד קשה ולשעות אותו. ליומיים זה יד קשה? אסור יותר, יש חוקים. גם יומיים... אני אומר לך משיחות שאני ככה טיפה... אתה יודע, אחרי השידור ככה קצת... דיברו איתי מספר גורמים, כי באמת דעתנו הייתה מאוד נחרצת. אני גם חושב שאנחנו, דעתנו הושפעה גם מהקהל שיושב וליווה אותנו בדרך החוצה ביציע הכסף ומהודות הרבות. אגב, אני חייב לציין שתמיד חשוב להגיד שיש לכל מטבע שני צדדים, יש גם הרבה אוהדים שחושבים שאסור היה להניש אותו, כן, הוא שמעתי. רק ילד, שמעתי. צריך לחבק אותו, הוא רק בן 19, נאבד עוד שחקן. אני חושב שזה אנשים שהולכים עם עיניים עצומות ולא רוצים לראות את האמת ומתכחשים לאמת. יש בכפר גלים, בצד, ליד הדשא, שנייה, דורון, ליד הדשא יש פינת חיבוקים וליטופים. אפשר לשים אותו שם לשעה ביום, ושכל מי שרוצה שיבוא ויחבק אותו. אתה יודע, אמר לי גורם... מה זה, מתנס פה? אמר לי גורם מאוד מאוד בכיר, בכיר, בכיר במכבי חיפה, שכל אלה שאומרים שהוא רק בן 19 וצריך לחבק אותו, בואו נשים את החיבוק בצד. ילד בן 19 זה כבר לא ילד. בעולם הכדורגל... ההתבגרות צריכה להיות, לקרות הרבה יותר מהר. זה קריירה, זה קריירה מאוד קצרה, עד גיל 32-33 ונגמר. גיל 19 בכדורגל זה כמו גיל 20 ומשהו בחיים האמיתיים. בגיל 19 מגיסים את עוצף 16. נכון. אז מה זה רק בגיל 19? כולכם מדברים אותו הדבר, בואו תשמעו דעה שונה פעם. אז אני אומר שכן צריך לחבק אותו, לא אומר לנשק ולא לזלזל בזה, כי ירדן שואה בא ממקום אחר, מרקע אחר, לא צריך להרחיב פה את הדיבור, ואם לא יטפלו בו כמו שצריך, יאבדו אותו. ואני רוצה להביא דוגמה. רגע, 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 שנייה, רגע, רגע, לצורך הדיון, שנייה, אתה צודק. אני רוצה להביא דוגמה, דוגמה הכי טובה. אני רוצה רגע לעזור לך בדיון הזה, שזה יתפתח. נניח, כמו שאמרת, אתה צודק. האם זה אומר שדינו של שואה הוא לא דינו כי של כל שחקן במכבי חיפה? לא. הוא לא שייך לכולם? לא. אוקיי, אז לא. לא, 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 לא. אני אסביר לכם. רגע, בשנייה, דור, מה היית מציע לך? אני אסביר לכם. אני אסביר לכם, אתם לא זוכרים אולי. אני זוכר טוב, אולי איציק מכולם פה זוכר יחד איתי את רובן עטר, שהיה בגיל הזה, 18-19, הוא היה הרבה יותר בעייתי מירדן שואה. אתם לא יודעים איזה אוסף של בעיות. אני הייתי עיתונאי וסיקרתי אותו. חבל הזמן, אם לא יודעים לטפל בו אז, הוא לא היה כדורגלן בכלל, הוא היה גומר בבית כלא. אתם לא יודעים, אין לכם מושג.
אבל הזמנים השתנו קצת. מה זה קשור? אז זה שהוא מרוויח הרבה יותר עכשיו? אז אותו הדבר צריך לדעת. לא, לא מבחינת הכסף. כשלקחו את ירדן שם בני יהודה, ידעו את הבעיות. לא יודע אם ידעו עד כדי כך, אבל ידעו שיש בעיות. צריך לדעת לטפל בו. לשים בן אדם שיהיה צמוד עליו 24 שעות. אפילו שהוא בן 19, גם שיהיה בן 20. יש לו בעיות אחרות, צריך לדעת לטפל בו. זה הכל. אני הבנתי שכן מנסים לפתור את הבעיות. השאלה אם אתה עושה את מה שאתה אומר, ובצדק אולי צריך לעשות את זה, ועדיין הילד עושה עבירות משמעת, הוא לא צריך להיענש? לא יודע, צריך. דור, אני טוען, אני אגיד לך מה מולי במכבי חיפה. לא מוותרים עליו, הצמידו לו בן אדם, רוצים לטפח אותו, לא ויתרו עליו, גם לא מתכנים לוותר עליו, אבל זה לא אומר שהוא... השאלה מה הדרך? זה לא אומר שהוא פטור מעונשים, ואגב, לפעמים עונש זה חלק מהחינוך. נכון. השאלה מה הדרך? אגב, אני גם לא מסכים עם זה, מה זה? איבדנו אותו, איבדנו אותו. כן, אנשים קצת קיצוניים. חבר'ה, בן אדם עשה עבירת משמעת, קיבל בראש, חוזר לאימונים, מה הדרמה? מה כל ה... לא, אתם יודעים מה? איבדנו אותו, לא חס וחלילה, אבל אם בסוף השנה הוא יחזור לבני יהודה תמורת 150 אלף דולר, זה איבדנו אותו. לא אפשר לדעת. אתם יודעים מה? אתם יודעים מה? אני מציע דבר כזה. היות, ומדובר פה בסך הכל על עבירת משמעת, קיבל את העונש שלו, חזר לאימונים, היה נגמר, בואו גם אנחנו נמשיך הלאה. לא צריך להתעכב על זה. עוד הפעם הבא. הלוואי זה הפעם האחרונה. אבל אתה יודע, דולב, עם כל הרצון להמשיך הלאה, אנחנו נמשיך בהחלט, אבל צריכים לציין את מכבי לטובה. נכון. על ההתנהלות שלה ועל ההתנהגות שלה ועל העונש שישוע קיבל, ואני חושב שראוי היה לא לטטט את זה מתחת לשטוח, ומכבי חיפה פעלה נכון ששתה אותו, ומגיע שפו ענק. לא, לא, בוא נחדד את זה אחרת. אני רוצה להגיד את זה אחרת, דורון. בוא ניתן שפו לצוות המקצועי בראשותו של מרקו בלבול, שנהג כך. זה רק הם ולא אף אחד אחר במכבי חיפה. אין בעיה, אני לא לוקח מאף אחד כלום, אני רק אומר מה... לא, לא, בוא נדייק בפרטים. אוקיי, אז בוא נעשה ככה. כי אני חושב שאם זה תלוי באנשים אחרים, שלא נמצאים בכפר גלים ולא בצוות המקצועי, אולי זה נראה קצת אחרת. חבר'ה, גם רפי אוסמו וגם מרקו בלבול, לא, ביחד, ביחד. זה מעל הכל. ברור, כן, כן, אמרתי, צוות כפר... לא מצליחים חולצה ירוקה לדשא. הצוות שבכפר גלים, מרקו ואנשיו, רפי אוסמו נמנה על אנשיו, עוזר המאמן, כל מי שנמצא שם מסביב, מבחינתם, דינו של שחקן X שווה ערך לכל שחקן אחר בקבוצה, וזה הכל. ככה צריך להיות, אגב. דולף, תראה, אני גם רוצה להגיד משהו קטן בסוגיה, היות ואני הייתי כדורגל מכבי חיפה. אז אני אומר לכם, חינוך... אבל זמים אחרים, איציק. לא, זה לא, לא, לא. גם בזמנים שלי, שלא היה כ-50 לירות בחודש שרווחתי. תראה, חינוך ותרבות מעל הכל. אצלנו, בחדר הלבשה, לא דרכנו, לא על חולצה, לא על מגבת, לא על גרביים ולא על מכנסיים. ואפילו לא על בלון, כמו שקרים כאלה. אין מצב, אין מצב שכדורגלן יזרוק את החולצה של מכבי חיפה על קר הדשא. עם כל הכבוד, שידעו כל כדורגלני מכבי חיפה שנמצאים במועדון הזה, מגיל 10 עד גיל, לא יודע איזה גיל, בבוגרים, שמכבי חיפה, הסמל שלה, זה מעל כל כדורגלן עבר עתיד הווה שיש כאן. זה הדבר הכי חשוב שיש כאן, ואף אחד לא יבזה את הסמל של מכבי חיפה. נקודה. איזה מסר אתה שולח לנוער? איזה מסר אתה שולח לנוער? זה מה שאני אומר. זה מה שאני אומר. אף אחד פה לא, אף אחד לא יותר גדול. השם אחרי הגב שכתוב ירדן שוע או אייל ברקוביץ' בזמנו, לא יותר גדול מהמועדון. אף אחד. המועדון יהיה פה עוד 500 שנה קדימה בעזרת השם. אוקיי, אוקיי. אני חושב שזה... אני חושב שזו אגב הדעה שרווחת אצל רוב הקהל. יש כמה אנשים שמיעוטים שמחפשים איפה האחרים לא בסדר, ולמה ירדן היה כן בסדר, ולמה צריך לוותר לו, ולמה מה קרה, אז הוא רק זרק את החולצה, אבל זה אנשים שהם אינטרסנטים. לא, לא, אף אחד לא אומר שירדן היה בסדר. אף אחד לא אומר שירדן היה בסדר. מה שאני שמעתי, כל מה נועדים אומרים, כן, מה אתם, תראו איך הוא שמח בגול של שבועי. נועדים בפנאטים, נו, עזוב, נו. מה, אני צריך עכשיו להדליק מדליה לכל אחד ששמח מהספסל בגול של שחקן מהקבוצה שלו? לא, זה גם היה 40 דקות קודם, אבל לא רלוונטי באותו רגע, מה זה קשור? הכי קל היה להעלות את התמונות האלה ולהראות, לא, הכל בסדר. הנה, אבל מכבי נתנה את התשובה לאותם מועדים שניסו לחשוב שאנחנו לא בסדר, שהתקשורת לא בסדר, שהיא עוסקת. אז באה מכבי חיפה, המועדון שכולם מועדים, ונתנה את התשובה חד משמעית, 5 סימני קריאה, כל הכבוד למכבי חיפה להתנהלות, ומפה לדעתי באמת מצינו את הנושא של אישו. מכאן שיעלה ויצליח, ויכבוש 3 מול מכבי תל אביב. אני מקווה, אגב, שזו אני מקווה מאוד, אני מקווה מאוד, חבר'ה, מדובר באמת... יאללה, התקדמנו. התקדמנו. יאללה, גנב את כל הפוקוס לילד לשון וייסמן בחייך. כן. צריכים לדבר על שון וייסמן כאן. אבל את היכולת ששון וייסמן, אני חושב, אי אפשר לקחת לו באמת שפוע על הדם. רגע, אז החוזה שלו לעונה הבאה סגור אחרי התצוגה הזו? לא סגור, אבל אין לי ספק שיהיה טעות לוותר על שחקן כמו שון וייסמן. אמנם אני מבין ממקורביו שהוא מכוון לחול, מכיוון ששם יהיה לו יותר קל ללכת, ויש לו כרטיס גם ביד, למה הוא צריך בעצם להיות קשור למועדון? אבל עדיין פה מועדון שבהחלט אם המועדון חושב לבוא ולבנות עליו בשנים הקרובות, אין ספק שהוא צריך להיות פה, גם אם לא חלוץ ראשון, אבל הוא בהחלט ראוי. אגב, לדעתכם, וייסמן, זו הבלחה של הרגע, או שכבר הוא מראה פה יציבות? אני חושב שלא, אני גם שנייה אציק, אני אסביר למה. אני חושב שהרבה מאוד שחקנים
עושים את הקפיצת מדרגה בגיל 23-24, ככה זה היה עם רפאלוב, ככה זה היה עם בירם קיאל, ככה זה היה עם תומר חמד, שפתאום נתן את הפריצה הגדולה שלו, ולכן... גם אופר מזרחי. אופר מזרחי, זה אתה יודע יותר טוב ממני. אם עכשיו באמת הוא עושה את הפריצה שלו, אז צריך לדעת לשמור את השחקנים האלה, ולא לשלוח אותם, ולא לשחרר אותם. אין מה לעשות, לא כל שחקן שעולה מהנוער בגיל 18-19, והוא יכול להיות כוכב ענק בנוער. היכולת זה, זה לא לוקח זמן. הגול האחרון שלו דעתי זה הבלחה. זה, עזוב, זה יותר הכדור, סחב אותו אחריו, מה שהוא סחב את הראש, לדעתי. זה ממש לא נכון, אני חושב ש... מה לא נכון? אבל נחישות, אני חושב שזה... רגע, דור, עוד שנייה, תראה. מבחינה מקצועית, שון וייסמן מבין את המשחק בצורה אבסולוטית, ושון וייסמן, מתי הוא בא לידי ביטוי? לא כשהכדור אצל מכבי חיפה. שוב לכדור. שוב, כשהכדור אצל יריב. ומה הוא עושה? הוא יורד ממש לעומק הקישור לפעמים לעמדת הקשר האחורי, עמוק עמוק לשטח של מכבי חיפה. עכשיו, כשהיריבה מאבדת את הכדור, אז מה קורה? מי צריך לשמור על שון וייסמן? הבלמים. הבלמים הם 50 מטר ממנו. הקשרים שנמצאים לידו, הם, כל אחד לוקח עין על קשר אחר. ואז שון וייסמן נמצא חופשי כל הזמן, שהוא מקבל את הכדור, גם בגול השני. שהוא מקבל את הכדור עם הפנים, הוא מסוגל בכוח. אני דיברתי על מה אתה דיברת, איציק. כן, לא, אתה אומר שזה כאילו... לא, אני אומר, הוא פנטסטי הכל. אבל הוא לא השחקן שיקח כדור ויעבור שלושה, ארבעה שחקנים. לא, אבל אתה ראית מה הוא עשה כשרוקביצה נתן לו את הכדור עומק. הוא הלך לתוך העומק עם כוח, יש לו כוח מתפרץ ברגליים. הוא הגיע להם, הוא איתה אותם, הוא איתה את השוער, הוא עשה מינג'וס בשני שחקנים יריב, ובא תתן גול אחד הגדולים שהיו פה. הנה נתון קטן, גם עבורך דורון, ככה, השוואה קטנה בין הנתונים של אלירן אתר, שבאמת מככב השנה במכבי תל אביב, והוא עם כל העונה, הוא לא רק ברגעים קטנים, אל מול שון וייסמן, כדי שתבינו כמה זה קרוב, וכמה אנחנו צריכים להעריך את שון וייסמן אפילו טיפה יותר. אז השוואה מדברת על 1,759 דקות של אלירן עטר, אל מול 1,200 דקות של שון וייסמן, אוקיי? יש פה פער של כמעט 600 דקות ביניהם. אלירן עטר עם 12 שערים, וייסמן עם 8 שערים. לכל אחד מהם יש 3 בישולים בסך הכל. אלירן עטר עם 77 איומים לשער, בעוד וייסמן עם 43 איומים לשער. אלירן עטר עם 14 מסירות מפתח, שון וייסמן עם 8. איומים למסגרת, אלירן עטר 42 איומים, וייסמן 24 איומים. נסיים עוד שני נתונים, שערים מתוך הרחבה. אלירן עטר עם 8 שערים מתוך הרחבה, וייסמן עם 6. מחוץ לרחבה, אלירן עטר 3, וייסמן 1. נגיחה, 1 לכל 1. תראו כמה הנתונים פה... יש לך חילוצי כדור מהיריב? חילוצי כדור, בוא נראה חילוצי כדור, כן. אלירן עטר עם 36 חילוצי כדור, וייסמן 20. וחילוצי כדור בשטח היריב... אלירן עטר עם 17 חילוצי כדור, שון וייסמן עם 9 חילוצי כדור. יש שם את ההפרש של 500 דקות האלה, שזה יכול להיות כמעט שווה בשווה. כן, זה ההפרש. אם שון וייסמן משחק את מספר הדקות של אלירן עטר, אני לא בטוח אם הוא לא מעפיל עליו. מאוד קרוב אליו, מאוד קרוב אליו. אגב, הצחיקה אותי העובדה שלפני שלושה שבועות ששון וייסמן לא היה בסגל, אז אמרו שמרקו ברבו לא מכניס אותו בגלל שלא חותם על חוזה. חבר'ה, אצל מרקו יש דבר כזה. הנה מרקו כן מצאם אותו, והוא לא חתם על חוזה. אתם יודעים, אני רוצה דורון עוד משהו אחד להגיד. מרקו פה... מקצועי נטו פה, לא יעזור כלום. אנחנו פה גם כן, הרבה פעמים עובדים על סמך תחושות, ועל סמך דעות, ועל סמך, אתם יודעים, כדורגל זה כל אחד רואה את הדברים, זה לא כמו מטבע משני צדדים שזה 1,000 צדדים. הכדור הוא עגול וכל זווית יש דעה של מישהו. איפשהו בתחילת העונה, באזור אוקטובר, משהו כזה, אני זוכר שהיה פה אצל קטן, באחת תוכניות מאזן של על שידור, ודיבר על בדיוק התחילה המהפכה של הצעירים, והחבר'ה הצעירים, ופה ושם, ושאל על שון וייסמן. ואני, כי דיברנו על אופי הרד, ונטע לוי וכו', ואני אמרתי שאני חושב שעם כל הכבוד, נטע לוי, שהוא כבר הוכיח כאילו את מקומו בהרכב, ועוואד, שבאמת אז היה בבסיס שלו, אמרתי שלו, לעומת עוואד ונטע, אני לא רואה את שון וייסמן שחקן הרכב קבוע במכבי חיפה. אולי בסגל הרחב, לא רואה את השחקן הרכב במכבי חיפה, זאת הדעה שלי אז. אבל אני חושב שמה שהוא עשה מאז ועד היום, רואים שהבן אדם שקיע, רואים שהוא עובד, רואים שאכפת לו, רואים שהוא לא אחד שמרים ידיים. הוא קיבל מאמן שמאמין בו. ומכאן מגיע לו, באמת, אני אוכל את הכובע. אני טעיתי בדעה שלי אז, ואני... לא אתר, גם הרבה אוהדים, אבל השאלה הנשאלת, ולמרות, ואולי עקב כל ההצלחות האלה, עדיין, האם שון וייסמן זה השחקן שיכול להוביל את מכבי חיפה בעונה הבאה? אז אני אומר לך, רגע, אז אני אומר לך שלא, ואני כל הזמן טועה, והוא כל הזמן מוכיח שכן. סליחה? בוא נראה. כל הכבוד, הוא מוכיח. אפשר להביא גם חלוץ זר איכותי ליד, הוא לא צריך להיות זה ש... מוביל את מכבי חיפה, אבל מה ראשי? והוא ישחק בהרכב שלו לחוץ. לא, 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 אתם לא מבינים. לא הייתי שאני ממליך אותו, חבר'ה, לא הייתי ממליך אותו לחלוץ מספר אחד ולזה. ברור, ומה ראשי יש לך חלוץ כזה ברוטציה? ברוטציה, זה השאלה. הוא יוצר תחרות. תחרות כן, זה כן, בהחלט.
מה עוד שהשילוב שלו עם רוקביצה הוא שילוב נהדר, באמת רואים את זה, תענוג לראות את שניהם ביחד. אנחנו נראה את שניהם ביחד גם בעונה הבאה? אני מאמין שכן, אני מאמין שישירו את שון, אני מאמין שמכבי לא תחליט את הטעות. מה? לא, הוא שאל רוקביצה, אמרת שהוא ורוקביצה נדרים ביחד, אז שאלתי אם נראה את שניהם ביחד גם בעונה הבאה? אני מאמין שכן, גם מכבי לא תוותר על רוקביצה, חבר'ה, זה מדובר בשחקן ישראלי, אמנם הוא אמרנו לגבי המחיר הם הגיעו להסכמה, ויפתחו לו את החוזה לחוזה אולי של שנתיים שלוש, מחיר קצת, אבל רוקביצה צריך להישאר במכבי חיפה. יש פה בעיה מסוימת. זה סגנון שונה משון וסגנון שונה משואה, ולכן כן צריך להשאיר שחקנים בסגנונות כאלה. אבל יש פה בעיה מסוימת, ואני גם, היה לי את הסיפור הזה, פרסמתי על אלירן עטר לפני שבוע, אותו דבר. תראה, יש לו אופציה. באופציה החוזה שלו סגור מבחינת שכר. נכון, 400 אלף יורו. יפה. עכשיו, אתה לא יכול להגיד לו, אנחנו ממשים את האופציה, אבל אנחנו נוריד לך בשכר. לא, לא יגידו דבר כזה. אז מה שהם, אז שנייה, מה שהם כן יכולים לעשות, מאחר והוא גם מביא מספרים, 10 גולים לפחות כל עונה, אפשר להציע לו, לבטל את האופציה, להציע לו חוזה לשנתיים ולא לעונה אחת, עם שכר יותר נמוך. אבל זה בדיוק מה שהולכים לעשות. אוקיי. מה עוד? אחד לאחד. מה עוד? אתה יכול להביא לנו ככה מההכנה של מכבי חיפה? כן, בהחלט. עם החזרה מחגיגות העצמאות לקראת יום שני נגד חדרה בנתניה, משחק חשוב, כי חדרה כבר באמת אין לה מה לשחק, היא סיימה את העונה שלה, אבל היא עדיין מראה שהיא באה לשחק כדורגל, היא לא באה לנוח. כל העונה. לגמרי, מכבי רוצה להבטיח סופית ורשמית את העובדה שהיא תהיה באירופה, עם רגל וחצי שם כמובן, כולנו יודעים. היא לא ממש, באירופה, אוקיי. נכון, זה מקום שני. באירופה, ואין ספק שזה יהיה רשמי, ואחרי שזה יהיה רשמי... אני אגיד יותר מזה, היא צריכה להוכיח, לא להוכיח, היא צריכה להגיע לאירופה במקום השני. זה יקרה לזה, בסדר? היא צריכה להראות שבקרב מול נתניה ובאר שבע, היא לוקחת. לא, זה גם ייתן לה עוד שבועיים קדימה. מנוחה, הכנה. לגמרי, ואני חושב שעוד פעם אנחנו נראה גם את טיין רנן, גם את נטל אבי חוזרים לסגל, ובהחלט נוכל לראות את מכבי עם סגל כמעט מלא, בוא נאמר, אני חושב שלא תהיה שום סיבה לו לגמול לחדרה, בטח שחדרה עכשיו הפכה להיות ספקית הנקודות מבחינת הפלייאוף העליון, אין סיבה בעולם לא לבוא ולנצח. דור, נטע יחזור במקומי. מי? נטע יחזור במקומי להרכב. עוד לא ידוע לגבי הרכב, היום רק הם חזרו להתאמן אחרי שהיה להם חופשה. אגב, אחרי הרכב שראינו ביום שני האחרון. מה הייתם באמת משנים בהרכב? זאת אומרת, אני נגיד את מקסים, הייתי רוצה להמשיך לראות אותו משחק. הוא היה טוב. חצי שני הוא היה מצוין. בחצי השני כמובן, כן. וייסמן, אני רוצה לראות אותו ממשיך לשחק. אני חושב שחלק מהבורות שהיו למכבי חיפה במחצית הראשונה, היו בגלל מקסים. השאלה אם אתה משנה מערך, חוזר למערך המקורי של שלושה בלמים. שאם אתה רגע, שנייה, אם אתה לוקח את הגול הראשון של אלסמנג, שומר עם הגוף שלו על הכדור, עם הגב, על אופי הרד, ועושה לו סיבוב ועובר אותו, ואחרי זה עושה מזה גול ועובר אותו עוד כמה פעמים, וברגע שחוליה אחת חלשה, השרשרת מתפרקת, זה מה שקרה למכבי חיפה בעשרים. בקיצור, כאב ראש. הם פשוט התפרקו הגנתית, גם מנג'ק, גם פלקוצ'נקו, גם סן מנחם, גם הבלמים, והיחיד שהציל אותם שם זה היה חפשי, נכון. עם הגליץ' עם המטורפים שלו. תגיד, אורן, אני מבין שריינן יש טיפה ירידה בדרישות. עכשיו השווי שלו רק, של פרייס, סליחה, השווי ירד למיליון יורו. מכבי חיפה, תראה, לפחות מבחינת מכבי חיפה, אז כל פעם אנחנו שומעים מיליון יורו, 1.8, בסופו של דבר... זה משמעותי 1.8 או 1, זה, אתה יודע, זה כמעט כפול. ברור, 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 אבל בואו נעשה סדר, מכבי חיפה לפחות מבחינתה, מצוין בחוזה 1.8. ככה הם טוענים. לבוא ולהגיד לך מה יהיה איתו, זה הרבה, זה מרכיבים גדולים מאוד, שגם השחקן מה הוא בדיוק, השחקן רוצה, אבל גם אם הוא רוצה, השאלה אם אתה משלם לו את השכר שלו. ואז עזוב את הקרש של דמי העברה, מדובר על שכר שהוא לא ירד מ-800 אלף יורו. דורון, 1.8, ינקלה לא ישלם עליו. לא ישלם, השאלה אם הוא ישלם את השכר של 800 אלף יורו. אבל 800 אלף יורו, שכר? אבל קודם כל אתה צריך לסגור את הנושא של העברה. נגיד זה ירד למיליון. אבל בהנחה נגיד שזה ירד למיליון, מה שאני לא רואה את זה, אבל נניח שכן. אתה משלם לו 800 אלף יורו שכר? זו השאלה הכי חשובה. אני אגיד לך, בעייתי בקטע של... איציק, אתה עושה פרצוף, מה? אני עושה פרצוף, כי בהתחלה כולנו אמרנו, אני לפחות מודה מה, שחקן, שחקן, שחקן. גם עכשיו פוטנציאל אדיר, אבל לצערי יש לו יותר מדי עליות וירידות, פוטנציאל ענק, נעלם... לא, המספרים לא מספיק טובים, נעלם להרבה דקות, מזכיר לי מאוד את להבדיל, כן, את גילי ורמוט שבא ונעלם, היה נעלם, ומבליח לכמה דקות כל משחק. לא שווה את הכסף, דור, צריך להגיד את זה, לא שווה את הסכומים האלה שמדברים עליהם. זה לא מספיק דומיננטי במהלך המשחקים של מכבי חיפה, צריך לגלות הרבה יותר דומיננטיות, כי יכולת יש, בזה אין ספק. אני מסתכל על, אני עושה השוואות, נגיד אם אני אקח את ליאור רפאלוב, נגיד, שפרץ בגיל 23-4, כמו שתומר אומר, היה פחות מהיר ממנו, אבל מבחינת דריבלים והתאות גוף ושחקן לא צפוי, הוא היה ברמה שלו, אבל הוא היה מביא מספרים. היה נותן גולים בעונשין, היה מבשל גולים, היה נותן גולים לא מהעולם הזה, בגלל זה ברוש קנו אותו בסכום שהם קנו אותו. אוף, ראי, מה עושה?
הוא מניב את הקהל, הוא משגע את כולם, הוא עושה דריבלים, הוא עובר את מי שרוצה וחוזר ועובר וחוזר. אבל חברים, אין לזה תכלס גם. Put the ball in the basket. הכדור צריך להיות ברשת. את זה אני לא רואה ממנו חוץ משני בישולים ושאר אחד. זה לא נאו הקאמה שעשה את ההבדל והגיע לפה עם חצי מהסכומים שלו, פחות מחצי אפילו, כי רק בטורקיה של מורות. אתה יודע, שחקן, זה מזכיר שהיה גם יכולת פנטסטית, גיאורגי גחוגידזה. נכון. היה לו יכולת אדירה, עבר שחקנים, היה זה, אבל סופו של דבר נתן גול אחד, אם אני שסועה, וכמעט... ולכן ההתלבטות, את ההתלבטות, אבל אין ספק שאני בטוח שהקהל לפחות 80% כולם אוהבים אותו. לא, ברור. אנחנו התקשורת אוהבים אותו. אני כבר שומע כאלה שאומרים, אבל הוא יודע, הוא יודע שהוא לא מביא, הוא יודע שהוא לא תכלס. אבל אני חושב שהוא עדיין משחקן, לא זוכר. ברור, רק תביא את התכלס. אגב, גם בטורקיה הוא לא נתן יותר מדי גולים. מה, לקהל גם זה קל, דולב. מי שצריך להכניס את היד לכיס... לא, לא, אל תדאג, הקהל חושב כאילו גם... כאילו גם מוציא את היד, נגיד. כן, כן, כי אם יש לנו ככה, אז הוא שיר לאחרים. אבל מה שהקהל אומר זה נכון, כי כשאתה בא לראות משחק, אז הוא תופס לך את העין. ברור, שחקן. זה כיף לראות אותו משחק. אבל אין לו תכלס, וסכומים כאלה, ינקלה לא יוציא עליו. השאלה אם אפשר לשחק אולי במיקום, לשדרג אותו, לשנות משהו שנראה ממנו יותר. בואו נראה. זה כבר שאלה מקצועית, צריך לדיון אחר. דורון בן דור, משהו לסיום, כי אנחנו צריכים להתקדם. לא, שיהיה לנו סוף שבוע נעים, שבת שלום, ובהצלחה לחיפאיות. גם הפועל חיפה, אני מקווה שתתקן את הרושם האגום שהיא הותירה מהמשחק הקודם של 3-0 מול פתח תקווה, והיא תעשה באמת בצורה הכי טובה תוצאה באשדוד, ותתקן, אמרתי, ולגבי מכבי. וזהו, לצאת חותמת, ויאללה, ולהתחיל לעבוד על העונה הבאה. יש הרבה עבודה. הם עובדים, הם עובדים, דורון. לא, ברור לי שהם עובדים, אבל אתה עדיין, אף אחד מ-11 שחקנים שמחכים למימוש האופציה, לא יודעים מה יעלה. טוב מאוד, טוב מאוד. ככה צריך, לשמור אותם במתח. בדיוק, ככה צריך. דורון בן דור, תודה רבה לך, צהריים טובים. ביי חברים, ביי ביי. לפני פרסומות, אנחנו רוצים להגיד עכשיו צהריים טובים לדור ריקה, לניקה. צהריים טובים, חברים. יש לנו חידה לשישי. טוב, אז החידה לשישי הולכת ככה. הייתי שותף להיסטוריה בירוק, תחת גוטמן הייתי שותף לתואר היסטורי אחר. בראשון, אחזיק אצבעות לקבוצה, בכבשתי את מרבית שעריי. חוזר. הייתי שותף להיסטוריה בירוק, תחת גוטמן הייתי שותף לתואר היסטורי אחר. בראשון אחזיק אצבעות לקבוצה בכבשתי את מרבית שעריי. מי אני? מי הדמות שאיקה... זה לא השחקן שהיה בנתניה, איך קוראים לו שהיה מנהל מקצועי באשדוד? הרבה זמן. אתה רוצה לחשוף את התשובה של החידה עכשיו? לא, לא אומר ש... איציק, אתה רוצה לחשוף עכשיו? אבל זהו לא. כך, מתי? זהו לא, זהו לא. אנחנו נדבר על זה בהפסקה. אני זוכר שאותו שחקן... 0-5-2-6. איקה, תן לי לתת רמז. הוא הפקיע שער חשוב נגד קבוצה רוסית במכבי חיפה, שער ניצחון בקריית אליעזר. סבבה, תודה רבה איציק על העזרה. רמזים, רמזים. איציק עוזר למאזינים. לגמרי, לגמרי, אני מודה לו. לא, שיקחו פסים. עד שאיציק יודע פעם אחת את התשובה. אני כל הזמן יודע. בא לי פעם אחת לחשוף את התשובה לפני המה, לחשוף את התשובה ולהרוס את החידה לאיקה. בוא נגיד מה התשובה וזהו. בוא להרוס. תן לו עדים קצת. כבוד איקה. איקה אלבני. עובד מלא על הבדיחות. על הבדיחות. על הבדיחות האלה שלכם. רגע, אבל מה הקשר של איקה ממכבי נתניה? אין קשר. אגב, שלחתי לנתניה את השם, אמרו שאולי ייצרו מפגש ביני לבינו. אוקיי. ממש מרגש המפגש הזה. יכול להיות שהוא יהודי, איך אתה יודע? יאללה, איקה. יכול להיות שאיקה לא. זה גם נכון. 0-5-2-6-250-250 אחד מהעונים הנכונה יכול להנות מהמבורגר טעים באופן מוגזם בבלק בר בורגר ויזכה לשובר בארוחה זוגית עסקית בבלק בורגר חיפה גם קרוב וסינמול ועכשיו משלוחים עד הבית להזמנות חגרו כוכבית 3538 המשלוחים באזור חיפה קריות ונשר. תודה רבה לבלק שבאמת איתנו כל העונה ומפנקים את מאזני הפאנל עם ארוחות טעימות במיוחד. אנחנו עכשיו נצא להפסקה ממש קצרה, כשנחזור נשב עם ענייני הפועל חיפה, נקש, ביליה, אברפלד שכבר לא, כל נומי הפרידה, וכמובן לא מעט מחאות של אוהדים שככה מתחילות ככה לתפוס תאוצה בפייסבוק, בוואטסאפ. אנחנו, הפאנל כאן ברדיו חיפה, מיד חוזרים. שבת של כדורגל עכשיו מתחילה. שבת של כדורגל, משדר הספורט המרכזי של ישראל. הפלייאוף העליון מתקרב לסיומו, וכולן רוצות לזכות בכרטיס לאירופה. והשבת, מכבי תל אביב נגד מכבי נתניה, בני יהודה נגד הפועל באר שבע, והפועל רעננה נגד ביתר ירושלים. שבת של כדורגל, עם אייל ברקוביץ' ודולב נישליס, שבת בשש. בחסות. שפורסטר בשטח, כולם מה זה לא במתח. מתרווחים במושבים, נהנים מנסיעה חלקה, תענוג. סוברו פורסטר, רכב הפנאי שטח האולטימטיבי. כוכבית 6263 רדיו חיפה.
העצמאות בסמסונג. 300 שקלים הנחה על גלקסי S10e. אוזניות בדס ב-299 שקלים ועוד מגוון הנחות. להשיג ברשת חנויות סמסונג וברשתות הנבחרות. מבצע באופטיקה הלפרין. 71% הנחה על כל המשקפיים. אופטיקה הלפרין. כפוף לתקנון. רגע גברי, ואם אני מסבך את הסיר בשקשוקה בלי הנחות? בזכות הקפסולות של פרי, הניקיון ברמות. גם במדיח, אין על הקפסולות של פרי. עצמאות בדיווני סנטר. עד 50% הנחה על כל מערכות הישיבה ופינות האוכל. חיפה מול לב המפרץ. בעלי עסק, חפשו עכשיו בגוגל. עסקים טובים מקבלים עבודה. גם במדיח, אין על הקפסולות של פרי. היום זה קורה. יריד מחירות ועודפים ברשת אייס. הנחות מטורפות של עד 50%. מיטת ילדים מעץ מלא עם מיטת חבר וגם שתי מגירות רק ב-1,249 שקלים. מבצע ללא מעם על כל מחלקת אוטודיפו. רק היום ורק בסניפי אייס. ביג צ'ק פוסט, חוצות המפרץ, קריית אתא, נצרת, עין שמר, עפולה ובאייס רגבה. מהרו, המלאי מוגבל. רשת מחסני חשמל חוגגת ביריד מחירות יום אחד בלבד. רק ביום ראשון יריד מחירות ברשת מחסני חשמל. מבצעים מטורפים עד גמר המלאי וגם מתנה על כל קנייה. רק ביום ראשון במחסני חשמל. אל תחמיצו. המחיר נמוך מדי במחסני חשמל. כשמדובר בשירי אהבה, יש להקה אחת שעושה את זה הכי טוב מכולן. בלעדי עם נויי הפייס, המופע המרגש של אייר סופליי. עד 80% הנחה. וואי וואי, מה זה תתלהבו? מהו לרכוש כרטיסים באתר פייס פלוס יואל. המופע ב-15 במאי, כפוף לתקנון. בדג'ט קרייזי סייל, 4 ימי מחירות מטורפים. לדוגמה, אחריות לשנתיים, 14-17 במאי, כוכבית 2200, כפוף לתנאי המבצע. היי, כאן ג'ובאני רוסו. שמעתי שבקשת טעמים יש מעל 400 סוגי בירות. אם זה נכון, אני מקפיץ כדור 400 פעם. ג'ובאני, תתחיל להקפיץ. ביר פסט, פסטיבל הבירה בקשת טעמים. מעל 400 סוגי בירה מכל העולם, גם באונליין. פתוח בשבת ובחג. צריכה מופרזת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. התוכנית משודרת בחסות. מהיום ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק. להזמנות חייגו כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. חזרנו הפאנל של רדיו חיפה, שעה עכשיו 12:45, אנחנו עכשיו קצת בענייני הפועל חיפה, לאחר מכן נהיה איתכם המאזינים, אוהדי מכבי, אוהדי הפועל, ונדבר על כל הנושאים שאתם תבחרו לעלות כאן לשידור. איתנו לדיון הבא, נמצא על הקו פרשן הפאנל, אלן אלי לבנטל. אהלן, צהריים טובים חבר'ה, מה נשמע איתכם? הכל מעולה, חברים באולפן, לבנטל על הקו, איך אתם מרגישים את הפידבקים, את התגובות, זכר משבוע שעבר? היה כאן בשידור ניסים ביליה, רעיון ארוך, כ-40 דקות, סיפר, גולל את כל הסיפור של מסע ומתן שלא צלח עם יואב קץ, רמז על הסיבות למה זה לא צלח, על המנכ״ל הנוכחי שרצו אותו בחוץ, ובסוף הוא בפנים והם בחוץ. מה אתם ככה שומעים, גם מהקהל, גם מהאנשי הפועל חיפה, על כל מה שקורה שם בשבוע האחרון? אני בוא נתחיל במה שקרה לאחרונה, לפי הסדר הכרונולוגי. אז אנחנו יודעים שכל החבר'ה שבאו לעזור הם בחוץ, אבל מה שנעשה במיוחד עם אברפלד, שהיה שם במערכת, ודיבר והסביר את הסיבות לכך שהוא מחוץ למערכת, אז איכשהו מהמערכת הוציאו והדליפו לתקשורת החשבוניות שהוא הוציא. זה מעשה, באמת מעשה נבלה מה שנעשה. לא יודע מי עשה את זה, אבל מי שעשה את זה באמת אפשר רק לנחש. בושה וחרפה, בן אדם שבא לעזור ולתרום. ואני שומע את יואב קץ שההבדל בינו שהוא רוצה דברים טובים, ואלה שבאים לתרום הם לא רוצים את טובת הפועל חיפה. אז יואב קץ, יש לי הפתעה בשבילך. כל אלה שבאו לעזור וכל העדים כולם רוצים את טובת הפועל חיפה, בזה אין לי בכלל ספק. אז נכון שעכשיו יש שוב איזושהי מחאה תופסת תאוצה, בעיקר איך אמרת, דרך קבוצות וואטסאפ בפייסבוק, אבל צר לי לאכזב את אוהדי הפועל חיפה שוב, גם מהמחאה הזאת לא יצא שום דבר,
כמי שמכיר את אוהדי הפועל חיפה כל כך הרבה שנים, אז אני יודע, הפועל חיפה יש אוהדים מאוד אינטליגנטיים, מאוד דעתנים, אבל כל אחד מושך לכיוון אחר, כל אחד רואה את הדברים אחרת. אי אפשר לאחד את הקבוצה לכדי קבוצה גדולה שתעשה מחאה רצינית כך שהדברים יישארו בעינם, ויואב ימשיך להיות הבעלים של הקבוצה עד מתי שהוא ירצה בכך, ואני אישית לפחות לא רואה משהו שיכול לצאת מהמחאה הזאת. אולי אני טועה, נראה. אני רוצה להקריא לכם את הודעתו האחרונה שמפרסם צחי נקש, מי שהיה אחד מאותה קבוצת ספונסרים, תורמים, אולי לתת גם רוכשים, ורושם כך: הודעה האחרונה לפני פגרה ארוכה מאוד, החלטתי בעצה אחת עם אשתי ושותפיי לדרך לעצור כל דבר שקשור בהפועל חיפה חוץ מלהיות ביציע הבטון. אני מרגיש שהדבר סוחף אותי למערבולות, יצרים שלא מתאימים לי ולמשפחתי. אני לא בנוי לרפש, למלחמות והכפשות כל היום, ומרגיש שגם אני נכנס לכך ונשאב למקומות חשוכים. תודה לכל הפונים אליי ולשותפיי על ה-SMS'ים, הטלפונים וההודעות בכל דרך, אך ברצוני להעביר בנוסף. איני מוביל מחאה ולא הוביל אנוכי, יש מספיק מלחמות להילחם בהם מאשר בקבוצה שאתה אוהב. מאחל ליואב, וכמובן לאורן, שכאחד הם, להצליח להציד את הפועל חיפה למקומות ראויים וטובים, ומחקת הנוער להיות במקום אחר לגמרי. אני לא הצלחתי לשתף פעולה עם הבעלים והמנכ״ל, ואולי יום יבוא, כשיואב יוריש את הקבוצה, או שיבוא מישהו ויקנה אותה, או לחלופין שתהיה פנויה להובלה. ישב אז ואשקול ואחליט מה לעשות ואיך נוכל לתרום אם בכלל. תודה לכל האוהדים והתמיכה, אתם הלב של הקבוצה, ולעדיכם אף אחד לא יצליח, טה-טה-טה-טה, שבת שלום, צחי. דודה של צחי נקש, גם אבא פרד רשם איזושהי הודעה, והסביר ופירט על החשבוניות שיצאו החוצה ודליפו אותם בקיצור. אלוהים ישמור מה שקורה פול חיפה. תשמעו, אפשר לראות שהוא השתדל מאוד לא לפגוע צחי נקש בהודעה שלו, אבל אפשר בין השורות לראות שהוא מאוד מאוד כואב ופגוע מכל מה שהוא עבר שם. לבנטל, אתה יושב הרבה בפאנלים ובפרלמנטים עם אוהדי הפועל. כמובן שאתה לידר של השולחנות האלה, אבל מה אתה שומע? אלי מלך. אלי מלך. טוב, הוא איתנו לקו, אבל הוא לא מדבר. יכול להיות שהוא אולי לחץ על השטק בטלפון עם הלכי. אתם יודעים שככה הטלפון על הצד. הוא מדבר עכשיו מרביץ. הוא מדבר, הוא מרביץ. טוב, עד שהוא יבין שהוא מדבר לעצמו, אז מה באמת אתם... מה אתם לוקחים מכל הדבר הזה? אין מה לקחת, כי אני אומר כל מה, זה מה שיהיה, ואני אמרתי לניסים ביליאם מזמן שזה לא אליך. ואתה יכול להביא הסכם עקרונות, והסכם מה שאתה רוצה, וטיוטת חוזה, והכל, ובסופו של דבר זה לא יוצא לפועל. אבל הם הרגישו שהפעם זה, הם הרגישו שהפעם... אז הם הרגישו שזה הפעם זה, וזה זכותם, וזה גם מהרצון והאהבה שלהם לקבוצה שהם רוצים להיות חלק ממנה. אבל היה ברור שזה לא יצליח, כי הוא לא ייתן לזה לקרות, הוא או אורן או מישהו אחר. ועובדה שבסופו של דבר, בשורה התחתונה, הם עוד פעם בחוץ, אחרי שגם השנה, ודרור יודע, בטוח אותו טוב, הם זרקו מאות אלפי שקלים על הקבוצה הזו, כולל חסויות, כולל זה, סגרו להם הרבה חורים, עזרו להם בהרבה דברים, קיבלו טלפונים, תוציאו אוטובוסים. ערבויות לטיסות, יש לי פירוט מלא של כל הכספים שהם שמו שם הקבוצה הזאת. לבנת, חוזר אלינו, לבנת, אז איך אתה באמת ככה מרגיש את הרחוב האדום בעיר חיפה? עם כל השבוע האחרון שעבר על הפועל חיפה מהצד הזה. הרחוב האדום יודע בדיוק את מה שאני יודע, והרחוב האדום לא טיפש. יואב כץ אינו מעוניין להכניס שותף. נכון. אגב, זכותו? זכותו? אז תגיד מההתחלה, אז תגיד. רגע. אני אומר את מה שאני יודע ומה שכל האוהדים יודעים. אינו מעוניין להכניס שותף, מעוניין מאוד לקבל תרומות ועזרה והכל, ברגע שזה בא לידי ביטוי, ואולי אנחנו נקנה, אולי ניכנס שותפים, זה נופל, לא מעוניין לעזרות, מעוניין רק לקבל כספים, וכשזה בלי שום מחויבות, אז זה מצוין, אם הוא צריך להתחייב גם למשהו, אז הוא מבטר על זה, יואב לא רוצה למכור, יואב יישאר, יואב לא שם מחיר על המדף בשביל שמישהו יבוא אולי ויקנה, ואני יכול מההיבט הזה להגיע לנקודה המקצועית, ובנקודה המקצועית, כמו שהפועל חיפה נראתה במשחק האחרון, במשחק כל כך חשוב וגורלי לכל הליגה, לא רק לעצמה. מכבי פתח תקווה מתמודדת על ירידה, משחקת בינוני ומטה, מנצחת 3-0, כשעל המגרש מסתובבים שחקנים עם משפחות, בלי אכפתיות, לפושה לליגה. יפה. ואני אומר לכם חד משמעי, חד משמעי, זה מבחן עצום לסילבס השבת, המשחק הזה נגד אשדוד. תודה רבה. כי אם הם יראו אותו דבר, סילבס גמר את העונה,
והפועל חיפה תיזכר לעד כקבוצה שלא נלחמת, לא ספורטיבית, ואני חושב, מבחינה מקצועית, קשה מאוד יהיה לסילבס, אחרי מה שהיה בשבוע שעבר, להריב את הקבוצה. ואני חושב שאשדוד מנצחת בגדול, אני חושב, איציק, אלי, אני חושב שאתה טועה, אני אגיד לך למה. קודם כל, אני אשמח ונראה פה חיפה לוחמת ומנצחת, אבל צריך להבין, הם מגיעים משני קצוות שונים לגמרי, וזה מטורף, זה קבוצה אחת באה להילחם על החיים שלה וניצחון ונשארת בליגת העל כאן אולי. פועל חיפה באה להילחם כדי להרשים את המאמן לעונה הבאה. נגמרה לה עונה, הם לא בסכנה, הם לא בסיכוי לעלות לליגת אלופות, נגמרה להם העונה. אז למה רעננה נלחמו שבוע שעבר בקריית שמונה? למה רעננה עד היום כולם זוכרים שהיא דוגמה ומופת לקבוצה ספורטיבית שהיא בזמנו שלא היה מה להילחם? לא אמרתי שזה ספורטיבי. אל תיקח את הלחום של ספורטיבי. מה? המתח של הניצחון ושל אין, זה נגמר, מה לעשות? די, דולבנו אותה, אבל אנחנו פה מדברים איתך עכשיו, עזוב כדורגל. אז מה שהקבוצות שחות נגדו, בוא נתעלם את הנקודות. למה ביתר ירושלים נלחמה, 3-2, החמיצה פנדל, שכבה על השער של אשדוד ומסתעזע? לא, הבנת מה אני אומר. שילחמו, שישחקו, אבל ברור שאשדוד בסוף תרצה הרבה יותר, כי נלחמת על החיים שלה. אין לי בעיה, אבל שיראו את השחקנים של הפועל חיפה מתאמצים. בזה אני איתכם, אמרתי, לא, בזה אני איתכם, לא אמרתי שלא. עוד פעם אני אומר לך, שהפועל חיפה לא ינצחו את המשחק, בסדר? אבל שיבואו ויראו נכונות, מה שבואו, חבר'ה, הם לא יראו את זה ביום שבת. לא, בזה אני מסכים, בזה אני מסכים. שלא יהיו שטיח כמו ברצלונה. תגיד, לבנטל, אני רוצה לשאול אותך אחת. אני הזמנתי לך השבוע אצל קטן, ואמרת שעל הנושא הזה של של תמה, שאמרת לסילבס שאיך הוא, זה לא הוא שם אותו בהרכב, שזה הורה מלמעלה, שדחפו לו אותו לספסל ושלא מקצועי. אני אחזור על מה שאמרתי, זה מאוד פשוט. אמרתי להכניס שחקן להיות רשום בטופס אחרי שהוא היה חודש במעצר, ולא משנה כרגע איזה מעצר, בלי אף אימון, בלי כלום, זה לא מקצועי. עכשיו, אם זה החלטה של סילבס, אז בושה לסילבס. אם זו החלטה של כבר ניתי הקבוצה על מנת לרומם את רוחו והכל, אז גם זה בושה לסילבס, כי מכתיבים לו. זה מה שאמרתי. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. סילבס היה רגיל להיות תחת תכתיבים אצל איזי שרצקי. לא, לא, רגע, אז יש לי שאלה. אני לא חושב שפה יוב קאץ דווקא הוא מאלה שמכתיב את הדברים האלה. השאלה שלי לכם, האם לא יכול להיות שסילבס בעצמו, בכל זאת, אני מעלה את זה לדיון, כי הרי מאמן יודע פחות או יותר מה החילופים שהוא רוצה בזמן המשחק, והוא לא צריך את כל החמישה של הספסל. ויכול להיות שזה מקצועי, אבל לא מקצועי למשחק, אולי זה מקצועי להמשך הדרך. ואתה יודע, אני פשוט טועה פה, מצד אחד אתה צודק, שחקן של החודש שאין לו מה לחפש בזה, מצד שני, הוא עזוב, משהו עבר, משהו עבר, ואני לא מצודד בו, משהו עבר, אבל אנחנו לא מחלים את זה לאף אחד, ואתה יודע, אולי רצו טיפה לתת לו תחושה טובה, ובוא, תהיה עם החבר'ה, בוא תהיה בספסל. מסכים איתך. במקרה הזה אני לא תמים דעים עם אלי, נכון, אם זה המשחק גורלי להפועל חיפה, אתה צודק, אבל הוא ידע כנראה, הוא רצה, הוא ביקר, הבנתי את תמש בביתו, ראה את מצב רוחו, ואמר אולי קצת לרומם אותו, לשים אותו לספסל, לא רואה בזה שום מסוים. למען האמת, זה נקרא להיות אמפתיה ורגש ולהיות בן אדם, אלי. גם אם זה החלטה של חיים סילבס וגם אם זה החלטה של המועדון, לדעתי זו החלטה בסדר גמור. שנייה, אלי, דקה. השאלה הגדולה היא, והיה קורה וחס וחלילה היה נפצע איזה שחקן של הפועל חיפה בהגנה, והיה צריך להכניס באמת את תמה של המשחק. לא יודע מה נכנס. אחרי שאתה חודש לא מתאמן, לא מזיז את עצמך כלום, לא, אני אומר לך, אתה יכול לעלות ולעשות את עצמך. הוא לא נכנס, הוא לא נכנס, הוא לא נכנס. היו במקום שבעה, לא חמישה, שבעה מחליפים, אז היו להם שישה מחליפים. הוא היה ספסל בלי או בכלל אופציה להיכנס לשחק, אבל כדי להיות על הדשא, להרגיש את חדר הלבשה, לחזור לעניינים, להרים את מצב רוחו, זה נראה לי דבר מאוד מאוד רגשי כלפי בן אדם באשר הוא, ואני לא, אלי, אני חושב שאתה לוקח את זה למקום לא נכון. אני ממש לא מסכים איתך, ואני חושב במנוגד אליך, אני מדבר מקצועי, אני פרשן מקצועי, שחקן שהיה חודש במעצר, לא עשה אימון אחד, לא יכול להיות רשום בטופס בקדר. אתה רוצה אמפתיה, אתה רוצה זה, תעלה אותו לפני המשחק, שיעשה שלום לקהל. לא, אז מה, מגיע, זה כבר לתת לו פרס, זה יותר גם פרחים, עזוב. לא, לרומם את רוחו, אני מסכים עם דרור, אפשר היה לרשום במקום 18 סכנים, רק 17, לא מקצועי. אפשר היה לעלות בלם מהנוער גם, מה קרה? אבל שמעתי אלי שהוא היה ג'וקר בספסל. אלי, שמעתי שהוא היה ג'וקר בספסל. אין לו סיכוי לשחק. בלי סיכוי לשחק. אבל אתה יודע, רגע, אלי, כמקצוען, אני הכי מעריך אותך בעולם על מה שאתה אומר. אבל?
אני אומר, הוא היה ג'וקר בספסל, לא היה לו סיכוי לשחק. נכון, ברור שלא, אבל אלי, מה שאומר אלי, זה דברים של מקצוען, אין מה לעשות. אז אנחנו יש גם מעבר לפעמים. במיוחד שזה לא על קר הדשא. זה היה במסביב, ועל זה אפשר להתווכח. אם זה היה, אם זה היה, רגע, אם זה היה משהו מקצועי על קר הדשא, מהלך, טקטיקה, חילוף, לא הייתי מתווכח עם אלי. אבל זה משהו שהוא מסביב, אבל יש לנו 10 שניות לסיום השעה. דולב, עוד משפט אחד. אתה יכול בעשר שניות? כי נגמר לנו הזמן. כן, ביום שקרה המקרה אמרתי שאסור של תמאס להישאר בפועל חיפה, ואני עדיין חושב שזה יהיה טעות פטאלית. וברוך השם יישאר. ונגמר לנו הזמן, פרסומות, חדשות, מיד חוזרים לשעה השנייה של הפאנל. משודרת בחסות. מהיום ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק. להזמנות חייגו כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. מבצע באופטיקה הלפרין, 71% הנחה על כל המשקפיים. אופטיקה הלפרין, כפוף לתקנון. רשת מחסני חשמל חוגגת ביריד מחירות יום אחד בלבד. רק ביום ראשון יריד מחירות ברשת מחסני חשמל. מבצעים מטורפים עד גמר המלאי, וגם מתנה על כל קנייה. רק ביום ראשון במחסני חשמל. אל תחמיצו. המחם נמוך מדי במחסני חשמל. הלו, מוטי, אין כלום בבית וכל המשפחה שלך נופלת אלינו בעוד חצי שעה. תירגעי נשמה, קרי אוויר. אני נכנס למסעדת חלד הדאווי בכביש דורי ומביא לך הביתה את כל מה שצריך. מה להביא? תביא חומוס טחינה, סלט כרוב לבן, סלט כרוב אדום, סלט אבוקדו, כמה קובות, סלט חצילים עם טחינה, סלט חצילים חריץ, כמה פיתות. תגידי, נשמה, את מכינה ארוחה לכל השכונה? סלט קרובית עם טחינה, סלט חצילים במיונז, גרגירי חומוס חמים, גלילת ברגית וחמוצים. טוב, תקחי את כל המסעדה, נשמה. מסעדת חלד הדאווי, המסעדה המזרחית הידועה ביותר בחיפה. מחכה לך, וגם שולחת אותך הביתה עם כל הסלטים, הבשרים והמטעמים. מסעדת חלד הדאווי, כביש דורי, בתחנת הדלק. בלעדי למנויי הפיס, עד 80% הנחה למופע המשותף של שלומי שבת ופבלו רוזנברג, עם כל הלהיטים הגדולים. וואי וואי, מה זה תתלהבו? המופע המשותף של שלומי ופבלו, עד 80% הנחה, רק למנויי הפיס. המופע ב-21 במאי. מהרו לרכוש כרטיסים באתר פיס פלוס יואל. כפוף את הקנון. עצמאות בדיווני סנטר, עד 50% הנחה על כל מערכות הישיבה ופינות האוכל. חיפה מול לב המפרץ. בירה ובולון, האוקראינית המושכת, עכשיו בישראל. בירה ובולון, תטעם, תבין. מכיל אלכוהול, מומלץ להימנע משתייה מופרזת. חדש בקריון, חנות שיומי, מותג סמארטפונים מוביל בישראל מקבוצת המילטון. אתם מאזינים לחדשות ויינט ברדיו חיפה. שלום רב, השעה אחת, באולפן שני בירנבוים. חקירות נתניהו. פרקליטיו של ראש הממשלה בנימין נתניהו פנו ליועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט בבקשה לקבל ארכה לקיום השימוע בעניינו. כתבנו גלעד מורג מזכיר כי לפני כשבועיים הודיע מנדלבליט שהשימוע יערך לא יאוחר מ-10 ביולי. היום הוא המועד האחרון שהוקצה לאורכי הדין לאיסוף חומרי החקירה ממשרד המשפטים, אך הם טרם נאספו. בחירות 2019, ראש הממשלה בנימין נתניהו ויושב ראש האיחוד הלאומי בצלאל סמוטריץ' נפגשים כעת במעון ראש הממשלה בירושלים. זאת בניסיון לקדם את המסע ומתן הקואליציוני בין המפלגות. סגן מפקד משמרות המהפכה של איראן לעניינים פוליטיים אומר כי ארצות הברית לא תעז לפעול צבאית נגד איראן. כך דיווחה סוכנות הידיעות האיראנית תסנים. הבכיר גם הצהיר כי איראן לא תנהל שיחות עם ארצות הברית. התאונה הקטלנית אמש בכביש 443. נהג רכב ההסעות שהיה מעורב בתאונה אמר בחקירתו, נסעתי כחוק במהירות של 90-95 קמ"ש, פתאום שמעתי בום ואיבדתי שליטה. כתבנו רענן בן צור מזכיר כי בתאונה נהרגו 4 אסירים משוחררים וכן נפצעו 9 בני אדם באורח קל ובינוני. הנהג, תושב ירושלים בן 30, חשוד בגרימת מוות ברשלנות, נהיגה בקלות ראש וסטייה מנתיב.
באילת, שני בני אדם טבעו בחופי הים באילת במהלך צלילה ומצבם קשה. בחוף וילג' נמשה מהמים גבר כבן 50 מחוסר הכרה, וצוות מד"א פינה אותו לבית החולים יוספטל בעיר. הצוללן השני טבע בחוף אלמוג ופונה לבית החולים לאחר שביצעו בו פעולות החייאה. שני תושבי הצפון נעצרו בחשד להברחת סמים מלבנון. כתבנו אחיה רבד. בלשי יחידת הגבולות בימר צפון של המשטרה עצרו במהלך הלילה שני תושבי אבו סנן בשנות ה-60 לחייהם בחשד שהבריחו כ-13 קילוגרמים חשיש מלבנון לישראל. המשטרה מבקשת מבית המשפט השלום בעכו להאריך את מעצרם. בחיפה, קרוב ל-1,000 וטרנים של הצבא האדום, בני משפחות, תלמידים וחניכי תנועות נוער משתתפים במצעד לציון יום הניצחון על גרמניה הנאצית המתקיים בחיפה. בעקבות הצעדה, רחוב הרצל בשכונת הדר נסגר לתנועה. כזכור, כחצי מיליון יהודים התגייסו להילחם בשורות הצבא האדום במלחמת העולם השנייה, וחצי מהם, כ-250,000 חיילים יהודים, נפלו בקרבות נגד גרמניה. ועכשיו התחזית עם חזאי מטאוטק נחום מליק. בחסות ארקיה, מקדימים להזמין חופשת קיץ במלון מג'יק פלאס אילת, שני לילות כולל טיסות לזוג ושני ילדים, רק ב-3,500 שקלים. ארקיה. בים התיכון תנשב היום רוח מערבית עד צפון מערבית קלה עד מתונה. הים יהיה גליית גבגלים, הגלים יהיו מ-80 עד 160 סנטימטרים, טמפרטורת המים 20 מעלות. בחסות ארקיה, חופשה בבטומי, 4 לילות כולל טיסות במלון הילטון 5 כוכבים, רק ב-$444 לאדם. ארקיה. את החדשות מביאה לשידור אל הירושלמי, ועד כאן מחדשות ויינט. התוכנית משודרת בחסות. מהיום ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק. להזמנות חייגו כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. הפאנל של רדיו חיפה, כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. חזרנו שעה שנייה של הפאנל לקראת המשחקים של החיפאיות ביום שבת. אין לנו משחקים, אבל בראשון יש לנו מחזור סיום העונה של הפלייאוף התחתון. הפועל חיפה במשחק המרכזי, בואי תתארח באשדוד מול אשדוד שרוצה לנצח ולהישאר עוד עונה בליגת העל. המכבי חיפה ביום שני במגרש בנתניה, 8:30 בערב מול הפועל חדרה. כאן באולפן של רדיו חיפה, הפאנל עד 2, תומר לויץ, יקרונוביץ', דורון מלושיקוביץ' ודולב נישליס. אנחנו איתכם כאן גם בדיגיטל שלנו, באתר של רדיו חיפה, באפליקציה, כמובן באינסטגרם וגם פייסבוק לייב בעמוד הפאנל. דוריקה בהפקה, תום וקנין ויריב קרמלי על הדיגיטל, ואנחנו ערוכים ומכונים חברים לפתוח את השעה השנייה. בשעה הזו אנחנו ישר נרוץ אל המאזינים, עודי מכבי, עודי הפועל. אתם בוחרים על מה נדבר, מה על הגריל ומה לא, ואנחנו נפתח עם מורן, עודי מכבי חיפה, הראשון לצהריים האלה. אהלן מורן. אהלן, צהריים טובים. וולקאם. רבה, אני רציתי לדבר איתכם עליכם, התקשורת. בבקשה, בוא נדבר. נתחיל בכם. קדימה. אני יצא לי לשמוע אתכם תמיד לפני כל משחק, את הפרי גיים, את האפטר גיים, הכל טוב ויפה. רציתי להעביר, סוג של להעביר עליכם ביקורת על ההתנהלות ועל הצורה. בבקשה. שבה התייחסתם לזריקת חולצה של ירדן שוע. אוקיי. אוקיי, עכשיו אני אסביר. לא מקובל עליי שתהיה זריקת חולצה, אני מסכים. ולזרוק חולצה זה הרבה מעבר לדברים הקטנים ולהתנהלות לא תקינה. אבל מפה ועד הפסטיבל שהתקשורת עושה סביב זה, בואו חברים, סוף סוף יש במכבי חיפה את הבד בוי שבא ומתגרה בקהל היריב, ויודע לקנות את הקהל שלו, וגם התחיל לפרוע שטרות. כאילו, למה כל ההתעסקות? מה כל ההתעסקות? ניצחנו בענק, חזרנו מפיגור. בעזרת השם אנחנו ננעל ביום שבת את אירופה, והכל יהיה בסדר. אבל כל ההתעסקות של התקשורת, ויחד עם האתרי ספורט, כאילו די, תשחררו, תנו למכבי חיפה לנשום. זה מתחילת העונה, וזה כל השנים האחרונות, התקשורת נטו מכניסה רעל במכבי חיפה.
וכשאין את הרעל, דואגים לזרוע את הרעל. אז אני רוצה רגע, ברשותכם, אני אענה ראשון, ואחרי זה כולכם מוזמנים. א', אני אוהב את הביקורת שלך כמאוד עניינית, וכיף לשמוע אותה, וברגע שזה בצורה מתורבתת, אז בכיף אפשר לשמוע כל ביקורת. אגב, גם אנחנו כאן ביקורתים כלפי עצמנו, ואנחנו לא חסונים לביקורת, אז הכל בסדר. אני חושב שבמקרה הזה ספציפי, תסכים איתי, שלהגיד שמחפשים את הרעל ומחפשים בכוח, זה עזור להגיד את זה, כי הרי סך הכל, זה הוגש לכל הצופים על מגש של כסף בדקה 94, ואני חייב להגיד לך את האמת, אנחנו שיח שמחנו, שיח חגגנו, ודווקא בגלל כל העניין הזה של השמחה והרצון לחגוג, וגם הציפייה הזו מירדן שואה, תשמע, זה לא שחקן, זה שחקן שהגיע בכל תרועה רמה, בהרבה כסף, הוא צעיר, ורוצים לחבק אותו, כל הדברים האלה, ועובדים איתו, ודווקא בכל כל הדברים האלה, שדבר כזה קורה, ובכזה טיימינג מחורבן, אחרי שאתה מנצח, כל מה שאמרת, אתה מנצח עם הצעירים, ווייסמן, וכל אלה, והמהפך, ואז הוא בא ועושה מה שהוא עושה, אז זה מוצא את האוויר, זה מבסט התחת, אתה מבין? ואתה, זה קורה בשנייה שמתחיל האפטר גיים, אתה יכול לדבר על זה? עכשיו בוא רק תהיה במקומי, תהיה בתא השידור, תשב ביציאה של, באולפן של רדיו חיפה שממוקם סמוך ליציאה כסף, יוצאים לך מהאצטדיון 2000 מועדים, כולם ראו את זה, ממורמרים על זה, כועסים על זה, הוואטסאפ מתפוצץ בהודעות של אתם חייבים לדבר על זה, מה זה הדבר הזה, מה זה פה, מה זה שם. אתה יכול שלא לדבר על זה? ותגיד את האמת. עכשיו, לגבי המינון אני יכול להסכים איתך. אני כבר אתחיל, אבל רק אסיים ואומר, אני מסכים שיכול להיות, אתה יודע, גם אני ביקורתי כלפי עצמי, יכול להיות שגם אנחנו עם האמוציות שלנו, משכנו את זה טיפה יותר מדי זמן. יכול להיות שהיה מספיק 10 דקות ולהמשיך הלאה. יכול להיות שטעינו וזה שזה קיבל במה רחבה מדי. אבל שלא לדבר על זה, להעלים את זה? למה שנעלים את זה? מה, אנחנו עובדים אצל ירדן שואה? אנחנו עובדים אצל מכבי חיפה? אנחנו צריכים לבקר מה שאנחנו רואים. אני רוצה להגיד משהו. לא אמרתי, סליחה רגע, תגיד, בבקשה. אני לא אמרתי, אל תדבר על זה. אני אמרתי, די לבמה ולחגיגות בזה. יש הבדל בין לדבר, להגיד, היה, נגמר, ביי, אבל אנחנו חגיגות. כן, אבל זה לא ריאלי להגיד, היה נגמר, די, אתה לא יכול. שון, אני אומר, אם היית אומר לי, אחרי הגול של שון וייסמן, שבהפגנתיות, שהוא לא רץ וקפץ, הייתי אומר לך, יאללה, קיבלתי משהו לא טוב. בן אדם חוגג את השערים של מכבי חיפה. אבל זה לא רלוונטי. מה, רגע, שאני מחיאות כפיים שחוגג. אני חגגתי בדיוק כמו בתא השידור, אז מה? אז אני צריך לקבל את זה ממחיאות כפיים כי חגגתי את הגול של שון וייסמן? לא, אתה לא מבין את זה. לא, אני מבין טוב מאוד. אתה לוקח תמונה מדקה 45, שהוא חגג את הגול, כל הכבוד, כפיים, ואומר שבגלל שהוא חגג בדקה 45, אז לוותר לו על מה שעושה בדקה 94? אני לוקח תמונה, אני אגיד לך מה אני לוקח. אני לוקח תמונה שזה מה שאני רואה כבר כמה שנים אחורה, ולצערי הקבוצה שלי כבר כמה שנים אחורה מאכילת התקשורת יופי, באופציות לדבר עליה. אני גם רואה שעושים בה מכל פיץ קטן, עושים שריפה בשדה קוצים מינימום מה קרה, וכאילו די, תשחררו, תנו לקבוצה לנשום, תנו לקבוצה לתפקד. אבל מה זה מינימום? איך אתה מגדיר את הזריקת חולצה? משהו טוב קורה בחיפה לשם שירות. איך אתה מגדיר את הזריקת חולצה של מכבי חיפה? אתה רוצה שאני אגיד לך את דעתי? כן, בטח. רוצה שאני אגיד לך את דעתי? ברור. אני לא אצל לך חוק. אני גם לא רואה את זה בזה כזה אסון. אני גם לא רואה בזה אסון. ממשיך קדימה. אני אסביר. ממשיך קדימה. מסתכל נקודתי, לא מסתכל. שמעתי אתכם, לעוף ליציע, שמעתי בתקשורת מה יקרה, יכול להיות דין של שחרור. לא, לא נכון, אף אחד לא. מורן, רגע, אבל בוא. רגע, מורן. ילד בן 19, הכל בסדר, אמוציות. מורן, אבל רגע, מורן, בוא. מורן, רגע, לא, אני חייב לעצור אותך, כי שנייה, לא, תשמע, יכול להיות שיש עכשיו מאזינים שלא הזינו ביום שני לאפטר גיים. מעולם לא נאמר. אני מדבר על התקשורת כללי, לא עליכם כרגע. אוקיי, כי אצלנו מעולם לא נאמר לחתוך אותו מהקבוצה. אני מדבר קצת עליכם על היותר מדי במה, אבל לא עליכם, אני מדבר על התקשורת באופן כללי. אוקיי, בוא נשמע, יש לנו לקו גם את יוסי, הוא גם כאילו את מכבי חיפה, אהלן יוסי, צהריים טובים. צהריים מצוינים. אתה מאזין למורן, שומע אותנו, מה דעתך? מילואים כדורבנות. מורן בעצם שיקף ואמר את מה שאני רציתי לומר, ואני יכול גם, אני רוצה גם לחזק את זה. אילו בשנת 2000, בעונה הראשונה של אלי כהן, כשיוסי בניון לא רצה להתחלף בדרבי. שנייה, כן, בדיוק. אם היה קיים הפאנל ורשתות חברתיות, מה היו עושים ליוסי? נכון, זמנים אחרים היום. העולם משתנה. אבל, בראייה לאחור, בסופו של דבר, הוא כן נשאר, הוא כן ננש מספיק, הוא לא ננש מספיק, בראייה לאחור, הוא הוכיח את עצמו והביא את מכבי חיפה למקומות שהם לא היו לפניהם. ומורן צודק, אתם בתקשורת וגם ברשתות החברתיות, אתם קוטלים את השחקנים. ומה לעשות, ירדן שואה צריך להתייחס אליו כאילו עם כפית זהב בפה. מה לעשות, 1,600,000 יורו,
ככה צריך להתייחס אליו. מי אמר? מי אמר? מי אמר? מי אמר שאלבן 19 צריכים ללכס אחר? כי אין מה לעשות. רגע, יוסי, פעם חשבת מה זה יכול לעשות לך לחדר הלבשה? אמרתם עכשיו שהקבוצה במקום טוב, הקבוצה חזרה לעצמה, הקבוצה בדרך לאירופה. אתם רגע, עצרתם... רגע, שנייה. אתם רגע, עצרתם לחשוב... רגע, תן לי לסיים, רגע, תן לי לסיים. אתה רוצה שאני אגיד לך מה זה עושה בחדר הלבשה? כן, זה מדרבן שחקנים. זה סוף טוב מהבד בוי ועושה שקט לקהל יריב. ובא ומליג את הקהל לטובת הקבוצה. ואתה רואה את זה גם קורה. שון וייסמן הולכים ומשחקים איתו יציא הספסל, ותראה מה קורה. בעל היציא, לא מסתכל על זה, אתה לא שומע ציוט. סוף סוף יש דבק. גם אם זה בד בוי, כן, לא קרה שום דבר. ברשותך, מורן, שון וייסמן, אם היה היום שחקן של מכבי פתח תקווה, או הפועל רעננה, או בני יהודה, עם אותה תפוקה, כל הילדים וכולכם בפאנל הייתם אומרים להחתים את שון וייסמן מיידית ב-$250,000-$300,000. אבל בגלל שהוא כביכול שחקן בית, והוא לא, אתה יודע, הוא לא שם סקסי כזה, שאתה יודע שהבוקציס טיפח, או שכל המאמן אחר טיפח, אז דואגים לזלזל בו. שון וייסמן מתחילת העונה, ומדבר באופן אישי בלבד, מה שאני אישית בלבד ראיתי, הוא מספר אחד במכבי חיפה, לא מוחמד דוואד, ולא אף אחד אחר. מכבי חיפה היום. היום כן? היום הוא מספר אחד, נכון? אפשר להתווכח. היום כן? אז גם יוסי וגם מוחמד, החמנו לו בלי הפסקה בתחילת התוכנית. אני חושב שמתחילת העונה הוא מספר אחד לפי דעתי. לא, בוא, אני זוכר טוב מאוד, ואני מכיר לא מעט אוהדים של מכבי חיפה, כמה השמיצו את שון וייסמן, עם ההחטאות שלו, וכמה אמרו שאי אפשר להגיע עם שון וייסמן במהלך עונה, לשום מקום. גם האוהדים לפעמים מפחפחים שצריך, אתה יודע. אוהדי מכבי חיפה מתהפכים כל ספק כמו אזרחי ישראל, שהצביעו ביבי, פעם אוהבים אותו, פעם לא אוהבים אותו, אותו דבר אוהדי מכבי חיפה. שני משחקים טובים של מכבי חיפה, אנחנו בדרך הנכונה. נכון. שני הפסדים. אבל זה הכדורגל, מה לעשות? זה לא הכדורגל. תקשיב, אני קצת עוקב אחרי קבוצות כדורגל בעולם, בצרפת, בטורקיה, ביוון, איפה שאתה לא רוצה. זה לא ככה. זה רק במכבי חיפה ככה, אפילו לא בשאר קבוצות כדורגל. אז הקהל של מכבי חיפה הוא הקהל הכי מיוחד וטוב שיש בעולם, מה אני אגיד לך? אתה רוצה שאני אתן לך דוגמה קלאסית למעבר לכביש? בבקשה. מנכ״ל של קבוצת כדורגל בחיפה נתן לשחקן לעלות שטוי על ההגה ולא עשיתם את אותו רעש. טוב, טוב, תסלח לי, אתה... כמה דיברנו על זה פה. אני חושב שאתה טועה בענק. אתה טועה, חביבי, אתה טועה בענק. אנחנו חושבים שהמנכ״ל הזה צריך להיות בבית מזמן. מזמן צריך להיות בבית. אתם לא מקשיבים אולי לשני תוכניות שמדברים על הפועל חיפה. אני שומע את התוכניות שלכם הרבה. ואני יכול לך שעודי הפועל חיפה גם פתחו במחאה שהיא במידה והוא נשאר, הם לא עושים מנוי בעונה הבאה. אז אני שוב פעם אומר, אני לא יצא לי לשמוע ואני שומע אתכם הרבה, אבל אם כן, אז אני לוקח את המילים, אבל באופן כללי, בואו רגע נסיים ונאמר, אני רוצה רגע, אוקיי, אז בואו, אני רוצה רגע לסיים ולומר משהו, כי אם האזנתם, אתה אומר שהאזנתם, אני לא פה גם לסנגר על עצמנו, אתם יודעים, אנחנו פה, רגע, אין בעיה, אז אנחנו שידרנו שעה ו-40, ואנחנו עכשיו מתייחסים למשהו שהיה בנטו שלו, 25-30 דקות מתוך שעה ו-40, נכון, זה עדיין הרבה, אבל זה לא שעה ו-40, אני חושב שמי שהאזן לכל האפטר גיים גם שמע שהיה לנו חשוב לפרגן לחאב של משחק מעולה, כמובן לוייסמן, לסן מנחם שהפתיע את כולנו, למרקו ששטרף את הקלפים ואכלנו את הכובע אחרי המשחק, כי בפריגיים ראינו את הרכב וכל כך אהבנו אותו, אבל זה הכדורגל, אפשר ברגע אחד לראות את זה בצורה אחת, ורגע אחרי זה לראות את זה בצורה אחרת. אני חושב שגם ידענו לחגוג, ידענו להשמיע שירים, ידענו ליהנות מהניצחון. לצערי, המקרה של שואה, עיר ולחגיגות, זה קרה ממש בסיום המשחק, זה לא שחשוב להסביר משהו, זה לא איזה אירוע שקרה בדקה 20, ובחרנו בכוונה לחזור למשהו שהיה מקודם ולהעלות אותו. זה קרה איך שנגמר המשחק, זה היה מול העיניים שלנו, האוהדים מעורבים בשידור שלנו, האוהדים, כמו שאתם עכשיו פה בשידור וקובעים על מה נדבר, גם באפטר גיים עולים בשידור וקובעים על מה נדבר, זה חרה לחלקם, חלקם פחות, חלקם יותר. בשורה התחתונה, מכבי חיפה לא הסכימה לעבור את זה בסדר היום, ישו את השחקן ליומיים, הבהירו את המסר שזה לא בסדר. אני חושב, ואם נסכם ככה, אני רוצה גם לומר את הדעה האישית שלי, במכבי חיפה, הסמל, הקבוצה, חדר הלבשה, ומעל כל שחקן זה או אחר, ואני חושב שאם יבוא יום, ודין של שחקן אחד לא יהיה שווה לדינו של שחקן אחר, אז יהיה בחדר הלבשה כאוס. אני חושב ש... לא אמרתי שדין שחקן לא צריך להיות שווה לשחקן של דין אחר, אני מסכים איתך ברוב מה שאתה אומר. אני רק בא ומנסה לומר שצריך להסתכל למקרה, לעומק. מה הסיבה, איך, כמה ולמה? זה לא שעכשיו בא שחקן, עלה לחימום, כאילו עושה טובה. ואני הייתי בטוח שזה מה שיקרה בסיפור הזה, אוקיי? אמיתי, הייתי בטוח, כי זה שחקן של מאמן, זה שחקן של קהל, שצריך לקבל חיבוק. והכל בסדר, ולתת במה בכמות ובצורה,
כאילו די, הרי אם זה היה קורה בתל אביב, זה לא הייתה שונה, זה חצי מילה. פה שום דבר, א', אני לא מסכים איתך, אבל ב', פה בחיפה ובמכבי חיפה אין שום דבר שדומה לתל אביב, אין מעורבות כמו שיש אצלנו בחיפה, אנחנו באמת דוגמה שאין כדוגמתה בארץ. אני חושב, אני באמת, אני רוצה להגיד משהו, הלוואי ושואה יהיה שחקן ענק, שייתן שלושה למכבי תל אביב, אבל ההתנהגות, זה לפני כל פוטנציאל ולפני כל גיל, ועוד משהו. אבל אני חייב להגיד לכם עוד משהו אחרון, גם כן, תנו לי רגע להרגיש כאוהד כמוכם שעל הקו. די כבר אם הוא רק בן 19. שחקן, בכל העולם בן 19 זה גיל מאוד מתבגר. בארץ אנשים ל-19 מטיסים F-16, הולכים להילחם עבורנו בעזה, שומרים עלינו. מה זה בן 19? הוא לא בן 9. אין מה, בסדר, אתה לא יכול להשוות ילדים שעברו טירונות ועברו הכשרה, שהם יודעים מה זה הקום בחמש בבוקר, לילד שאתה יודע שהכל נגלה לילה. די, נו, בן 19, נו, באמת. אתה לא יכול להשוות. אתם יודעים שבעולם הכדורגל גיל 19 זה כמו בגיל 28 בחיים האזרחיים, זה מתבגרים הרבה יותר מהר, ב-33 נגמר להם הקריירה. פה אנחנו שונים, אבל אתה צריך להבין שאתה עדיין בישראל, עם כל הכבוד, בדיוק, אנחנו לא בישראל. וזה עדיין כדורגל, עדיין כדורגל. או זה לא, ובא ילד בן 19, ילד בן 20, זה לא משנה, ילד שהיה כוכב בקבוצה שהוא בא ממנה, ילד ששמו על 50% מהכרטיס שלו, קרומים שפעם ראשונה כל הקהל כקונצנזוס הוריד כובע בפני הבעלים של הקבוצה. בוא אני אתן לכם עוד דוגמה, אני אגיד לך, חבר'ה, שנייה רגע, אני אגיד לכם למה צריך להתייחס אחרת, עוד שחקן שגדל במכבי חיפה, לטעמי אחד הכישרונות הגדולים שהיו בארץ, ומכבי חיפה בזמנו, גם באשמתו, פספסה אותו בהתייחסות אליו, הוא נפלט מכבי חיפה, הסתובב בכל מיני קבוצות, הצליח יותר, הצליח פחות, ולטעמי אחד הפספוסים הגדולים מדבר על ערן לוי. אוקיי, אם בזמנו בוא, היו אתה... יודעים להתייחס לערן לוי כמו שצריך, הוא נתקל אז במאמן שהיה מאמן קשה, מאמן קשוח. ואיפה ערן לוי היום? איזה כוכב כדורגל גדול? הוא היה יכול, הוא פספוס היה, הרבה, גדול. היה, הרבה יכולים להיות. גם שי בירוק יכול להיות, הרבה. לא יכול להם יש את זה. רגע, אני רוצה לשמוע לסיום, פשוט כבר... דיברתם על זה שהבמה לשואה היא נרחבת מדי, אז גם פה אנחנו לא רוצים, זה גם הופך להיות גם כן נרחב מדי. אבל אני רציתי גם על משהו אחר, להעלות את הנושא של גיא חיימוב. אז לפני גיא חיימוב, אני רוצה ברשותכם לסגור את נושא שואה, אני רוצה לשמוע רגע תומר ויציק את התייחסותכם, שמעתם את מורן, שמעתם את יוסי, שני עודם מכבי חיפה, דעתכם, אתם לא כל כך דיברתם, אז דעתכם. אני אמרתי את הדעה שלי, והם גם לא ישנו אותה. אני חושב שמישהו שם אמר, או מורן או השני, עם כפית זהב בפה. אני חושב שאם אתה מתעלם מהדברים האלה, זה רק ילך ויעשה את ההתנהגות שלו יותר גרוע, הוא יאבד שליטה לחלוטין לדעתי, וזה טוב ששמו לזה סטופ, סך הכל היה מושל ליומיים, זה לא כזה, זה לא כזה ביג דיל, כן. לא כזה ביג דיל, הוא צריך ללמוד שאסור לעשות את הדברים האלה, זה גם צריך לשמש דוגמה לשחקני נוער, נערים, ילדים, הם לא יכולים לראות מישהו שזורק את החולצה של מכבי חיפה על הרצפה, וזה נעלם מעיני הנהלה ולא מקבל שום עונש ושום התייחסות. יציג? אני דווקא רוצה להתייחס לשון וייסמן ולא להתייחס לשון. לא, אבל למה שהם אמרו. הם יכולים להגיד מה שהם רוצים. אוהדים של מכבי חיפה הם אוהדים פנאטיים לחיובי ולשלילי. וכך אני רואה את זה, פנאטיות לשמה. לגבי שון וייסמן, רק לפני כמה דקות אתה הקראת פה, עשית השוואה בינו לבין החלוץ הכי טוב בישראל, אלירן עטר. והבאת את המספרים והבאת את הנתונים. יש יותר פרגון מזה לשון וייסמן. אני בתוכנית שלי פליימקר, מתחילת העונה אמרתי שלא הפסקתי לטעות לגביו, וכל פעם הוא מוכיח לי מחדש שהוא קרוץ ממשהו אחר, וגם נתתי נתונים מקצועיים, מה הוא עושה ואיזה שכל יש לו ומה מביא אותו. וגם אני עושה השוואות בינו לבין מוחמד עוואד, ואני אומר ששון וייסמן זה שחקן כזה רלוונטי למכבי חיפה, מכיוון שבחיים לא יעשה פרצוף. תושיב אותו ביציאה, הוא יבוא לאימון, יפרק את כולם. תיתן לו צ'אנס, הוא יעשה הכל כדי לנצח. ישחק בשביל החברים שלו. אין לו אגו בכלל, אלוהים מחזיר לו כל הזמן בונוס אחרי בונוס, רק בגלל ההתנהגות הזו. ואני חושב ששואה צריך לקחת גם דוגמה משון וייסמן. משהו לסיום, אורן יוסי, שתרצו להוסיף? מישהו פה דיבר על חיימוב משהו, שמעתי בחצי אוזן. כן, מורן. אני יודע ששחקנים חלקם שומעים, ואני יודע שהם מועבר להם, אז אני בא ואומר, ושוב פעם אומר, לא תקין הזריקת חולצה, שלא תיתו, מסכים שלא תקין, על הכל בסדר, וילד בן 19, וירדן תבוא, ותסתום לכולם את הפיות מחדש. הכי טוב שיסתום לכולם את פעל המגרש, מסכים איתך. בזה אני מסכים איתך. זה מה שעושה שון וייסמן. נכון. לכל הפרשנים ולכולם, ובמיוחד ליציק אהרונוביץ', שלא ספר אותו, ולא ראה אותו ממטר, ולא האמין שהוא יכול להגיע למה שהגיע, וכל משחק הוא עושה את זה. ואתם תזכרו את מה שאני אומר לכם, מילה על שון וייסמן, זה תומר חמד הבא. לא, יש שינוי. כשאלו אותי את השאלה הזו, תומר חמד זה שחקן של רחבה, ושון וייסמן זה זרו לראונד פלייר, זאת אומרת, הוא עושה כמה וכמה תפקידים בתוך המשחק עצמו, וזה מה שמביא אותו לאן שהוא הגיע. שיש שון וייסמן, לא תומר חמד, זה גם טוב. מורן יוסי, אמור לקראת יום שני, יש עוד זמן, אבל זה המשחק הבא, נגד חדרה, בנתניה, מה יהיה? 2-0, אני אגיד לך, אני רוצה להגיד מנתחים, הבעיה שמכבי חיפה ידועה בלהגיע לבר ולירוק עליה.
אז אני מעדיף לסתום את הפה לגבי אימור תוצאה. אז אולי יוסי יאמר בשבילך? 2-0 מכבי, צמד של וייסמן. זה יכול להיות, דרך אגב. אם עכשיו וייסמן שומע אותך אומר רוי ואי רוי. אני רק אזכיר לך שבקביע הטוטו נגד הפועל חדרה, רק להזכיר לכם שהוא הפקיע גול, השכיב גם את השוער ונתן גול. אני זוכר את הגול בקביע הטוטו. הייתי בטוח שהם יגידו אחד וייסמן אחד שואה להרים לו קצת, אבל בסדר. שואה לא יפתח. אני קונה גם 1-0 משער עצמי, הכל טוב. גם אני. מורן ויוסי. תראו גם את שון וייסמן, כשהוא כובש גול, איזה קור רוח, איך הוא חוגג. כאילו הבן אדם עבר 10 תארי צ'מפיון. הוא לא חוגג, הוא בא בקלאס לאורדים. לא, הוא חוגג, חוגג בקלאס, כן, מסכים איתך. הוא קילר, הוא קילר. מורן, יוסי, הכיף... מה שקטן נו? על ההוצאות להתקפה של גיא חיילוב. זה משהו שכל האורדים רואים, אולי באימונים לא רואים את זה. שיוציא כבר למתפרצות. אוקיי, נעביר את המסר. יוסי מורן, תודה רבה לשניכם, הכיף לשמוע אתכם, שבת שלום. לשמוע אתכם יום שישי, להתראות. תודה, ביי, להתראות, תודה רבה. שניהם היו חברים טובים, תדע לך. הם ביחד. חיברנו ביניהם, כן. הם לא הכירו לפני זה, ועכשיו אנחנו ממש פה, תוכנית ההיכרויות בין אוהדים. טוב, זה סטארט-אפ אגב. טוב, אנחנו רוצים להמשיך. אנחנו איתכם כאן ברדיו חיפה, גם בדיגיטל, באתר, באפליקציה, אפשר גם לראות, לצפות בפייסבוק, במות של הפאנל. עכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום לארון. אהלן ארון, עוד הפועל חיפה. צהריים טובים. צהריים טובים, מה שלומך? ארון מלרד. ואני מבין שאתה איתנו בשידור, גם כי יש איזושהי מסר שאתה רוצה להעביר, משהו לאוהדי הפועל חיפה. זה לא בדיוק מסר, וסוכם שאני אעלה לשידור כנציג האנשים, אוהדים, קבוצת אוהדים יקרה, שהחלה לפתוח במחאה. אז רגע, זה מה עלית? כדי להגיד לנו שלום וצהריים טובים, או שאתה רוצה להעביר מסר של אותה קבוצת אוהדים? זה מה שרציתי להגיד. אז אתה עולה כדי להעביר מסר, אל תגיד שלא, זה אני לא, אל תגרום לי לשמר כאילו אני טועה במה שאני אומר. לא, אני התקשרתי כדי להעביר מסר בעניין המחאה. תודה רבה. אבל לא הדגשת את נושא המחאה. אתה תדגיש. אוקיי, בסדר. קודם כל תיקון קטן, אתה ציטטת מקודם פוסט של איש יקר בפני עצמו וגם למערכת של הפועל חיפה, צחי נקש, ושכחת להוסיף שורה אחת מאוד חשובה ש... שהוא אמר שהוא יישב על הבטון, הוא הוסיף עוד משהו בסוגריים ושכחת לצטט את זה. אז בוא נוסיף את זה. אם שכחתי, אני מתנצל. יכול להיות שבגלל שזה בסוגריים, אז המשכתי הלאה, אבל בוא נראה מה פספסתי. אני פתח את ההודעה שוב פעם. הוא רשם בסוגריים, לעצור כל דבר, נננה, חוץ מניות ביציע הבטון, בסוגריים, כמו שרשם לי והודיע לי האיש שקובע. אוקיי, זהו, זה מה שעשיתי. תפרשן לי את זה. לא, כל אחד שיפרשן את זה, אנשים מספיק חכמים, אני לא בעמדת פרשן. אני רק רציתי להדגיש ששכחת להגיד את השורה הזאת. כמו שרשם לי והודיע לי, האיש שקובע. מי זה קובע? אני אף אחד לא מבין, בוא תסביר. אורן, מי זה? לא, בוא נדבר, מה, אתה מתבייש לדבר? אני לא יודע, אני רק רציתי להגיד לך, שכחת להגיד משפט אחד, שלפי דעתי הוא די חשוב בכל הנושא. אז אם הוא חשוב, תסביר, אני לא מבין מה מדובר, אהרון, אני מבין ואני משתדל להבין. תשמע, אהרון, היה לך חשוב שאני אחזור על המשפט שבסוגריים, הקראתי אותו, אז בוא גם תגיד מה הכוונה, כבר לא מבינים. לא היה חשוב שישתדל, פשוט רציתי להגיד לך ששכחת את המשפט הזה, וזה הכל, אני רוצה לעבור לעניין המחאה. לא, יאללה, דבר כבר, אהרון, נו, נרדמנו. שלום, אהרונוביץ'. שוט. אז ככה, אז קודם כל החליטו קבוצה של אוהדים להתאגד ולפתוח בסוג של מחאה מכמה סיבות. בשבוע הקרוב אנחנו נפגש כולנו ונחליט על דרכי פעולה, אבל היה חשוב לי לעלות ולהגיד שלפחות כמה נושאים שכן הפריעו לאוהדי הפועל חיפה. ראשית, רגע, אני חייב רגע לשאול אותך, על כמה אוהדים דובר? על מה המחאה? עוד פעם, אין כרגע כמות רשמית, כי כרגע זה מתאסף ובשבוע הקרוב... להערכתך, זה עשרות, מאות, אלפים, מה אתה מרגיש? לא נגזים אלפים, עזוב. אני מקווה שזה יגיע למאות. אוקיי, אז מאות אוהדי הפועל חיפה, אתם מתאגדים, נפגשים, ומה בעצם המחאה? מה אתם רוצים? מה אתם מבקשים? קודם כל, נתחיל בנושא מחלקת הנוער. מחלקת הנוער של הפועל חיפה מנתה בעבר מאות בני נוער, התפרסה לקריית חיים, בית בירם, נווה שאנן, מטה אשר, נהלל, ירקה, ועוד ועוד. והיום המחלקה מונה כסביבות 250 בני נוער. עכשיו, אם אני לא קוסם ואני לא שולף מהמותן, אני פשוט הלכתי לאתר ההתאחדות. ואם תלך לאתר התאחדות, תגלה שעם כל הכבוד ומבי לפגע במדבנים אחרים, שבמכה ביצור שלו, מחלקת הנוער... ארון, תשמע שנייה רגע, אני חייב רגע לעצור אותך. אנחנו רוצים לעזור לך, יש לך פה במה להעביר את המסר, אבל אתה הולך איתנו יותר מדי... לא, אז אני... בוא, אז בוא נגיד, כמות הבני נוער שבמחלקה נמוכה מאוד, המחלקה במצב גרוע, הלאה, הבנו, בסדר, בוא נמשיך. רציתי רק לתת דגש, המחלקה של הפועל חיפה כיום מונה כ-250,
ולעומת זה, בקבוצות אחרות, באמת, בלי לפגוע במועדונים שיש שם אנשים יקרים, במכבי צור שלום רשומים 265. אהרון, אתה יכול לא להתעמד לטקסט שכתבת לך ולרוץ אותנו לדברים? אוקיי, לא, אז זה משהו שחשוב לדעת. אבל תקשיב, יש לנו דקה לאייטם, אז בוא נגיע לפואנטה. אוקיי, אוקיי, אז מה שקרה ששבר בדגב הגמל למעשה זה עניין הרוכשים שרצו להגיע ולרכוש את הפועל חיפה, ואנחנו עומדים לפתוח במחאה שבין היתר הקבוצה תעבור מהידיו הנוכחיות של מרקץ, ולא יודע אם לאותם שלושה ספציפיק, כי הם כבר הרוח מהמפרחים כבר מזמן ירדה להם, אבל המטרה היא שהקבוצה תעבור לידיים שיהיו מוכנות להשקיע יותר במועדון. בקיצור, מה שאפשר להגיד בדקה אחת יוקום בחמש דקות, העודים מוכים ומבקשים יואב קץ, ימכור את הקבוצה, ואם לא ימכור, מה תעשו? מה פה בעצם המחאה? מה... אז בגלל זה אני אומר לך, עדיין לא התיישבנו ואין דרכי פעולה. ברגע שאנחנו נדע, אנחנו נמצא בהודעה מסודרת. אוקיי, אנחנו כמובן מקווים וקוראים מכאן למחאה שתהיה קודם כל חוקית, מכבדת, עניינית, לגיטימית, זכותכם, מדינה דמוקרטית. הכי חוקית שיש. בסדר גמור. אתה יודע מה לי חשוב? אגב, אני רק חושב משהו אחד, כן? ככה טיפ קטן בעניין תקשורת ודברים כאלה. פעם באה שרוצים לקבל במה ואתם באמת פניתם בצורה יפה וקיבלתם את הבמה והסתפתם מצומת לבנו, עולים לשידור ומציגים את המחאה הזו, כשהיא כבר מאורגנת, שיודעים על מה מוכים, מה רוצים, לא לפני. זה יהפוך את זה לטיפה יותר מקצועי וטיפה יותר בטעם קצת, אוקיי? דיברתי על דרכי פעולה, דיברתי שהמחאה יוצאת לדרך, זה הכל. שיהיה לכם בהצלחה, אהרון מלרד והאוהדים האדומים שמתאגדים למחאה הזו, זכותכם, לגיטימי, שיהיה לכם בהצלחה, תודה רבה, צהריים טובים. תודה, שבת שלום. לעצם העניין, אני חושב שלא מה שצריך להפריע זה מישהו שישקיע קצת יותר או קצת פחות, זה מישהו שיוהב יהיה אכפת לו מהמועדון יותר, ושישמח... אני לא חושב שלא אכפת לו אכפת למועדון. אז בואו אני אתן לך את הדוגמה שכולם דיברו עליה, ולמי שנמצא פה, אני לא יודע אם זה כל כך היה חשוב, אבל לאוהדי הפועל זה היה חשוב שראו את יואב קץ אחרי הגביע שהקבוצה לקחה, ואת הפנים שלו, לעומת פנים של ינקה לשחר שלוקח תארים. אבל תשמע, אולי הוא לא הרגיש טוב, עזוב, אני לא מצודד בבן אדם, אבל... זה לא תופס זה. בן אדם שנראה כמו תשעה באב, אחרי שהקבוצה זוכה בתואר גביע המדינה אחרי כל כך הרבה שנים, והוא נראה כמו שהוא נראה, ואני לא ראיתי אף בעלים, וראיתי הרבה בעלים, איך הם נראים ואיך הם חוגגים אחרי שהקבוצה שלהם לוקחת תואר, אז זה מדבר בעד. יש לי שאלה אליך, ראית בעלים כמו יואב קץ? לא. אז מה אתה רוצה? אז זה בדיוק העניין, זה גם העודים, זה מה שהעודים רוצים. כל אחד והאישים שלו. ואני עדיין טוען שבסופו של דבר אפשר להגיד הרבה דברים, אנחנו אומרים הרבה דברים, המשכורות נכנסות בזמן. שהספקים יחכו. וצריך לזכור את זה. צריך לזכור את זה. גם זה לא הכי בטוח, לא יודע. גם לא יודע, יביאו לך רשימה שנתנו ערבויות, החבר'ה הרוכשים האלה, נתנו ערבויות לדיאדורה, ונתנו ערבויות לחברות תעופה. אז הם פריירים. נכון. הם פריירים, ואני אוהב אותם, ואני מעריך אותם, אבל הם פריירים. ולא סתם יצא המשפט, שפריירים לא מתאים. הם פריירים, יואב קץ. יואב קץ נתן להם לחלום, כאילו הם כבר הבעלים, כאילו הקבוצה שלהם. הם אהבו את המשחק, אהבו את המחשבה. אהבו להרגיש כאילו הנה זה קורה, והם פריירים, מה לעשות? הם אנשים טובים, הם תורמים גם לעוד דברים, והם... מסכים איתך 100%. הלוואי והם גם יהיו הבעלים של הפועל חיפה, אבל מה לעשות שעכשיו שאתה מסתכל על כל הסיפור מהיום ואחורה, פריירים. בזה הוא אומן יואב לבוא, לתת לאנשים את הרגשה שאוטוטו זה קורה, אוטוטו זה קורה, וזה לא קורה. אדוני, יואב קל זה בן אדם שהוא גאון, סליחה. גאון פיננסי, אין ספק. ממשיכים עם המאזינים, שלום לרן, עוד מכבי חיפה. האמת שאני, היה קטע שהפסקתי כבר לשמוע אתכם שלא הייתי יכול, אבל אני לא יודע אם דיברתם, קצת מפריע לי שלא מדברים על קבוצת הנוער. מה קרה? איזה חסינות יש לאריק בנאדו שלא מדברים עליו? בוא נדבר, בבקשה, רק נאמר, הבן של תומר לוי משחק בקבוצת נוער, אז תומר לא יקח חלק בדיון הזה. את האמת, אני רואה את זה, וזה עכשיו נכנסים לשלבים המכריעים, זה המצב על הפנים. תן לנו ככה סקירה קצרה למי שלא מעודכן, מה קורה? שתי נקודות הם עומדים לפני הקו האדום, בוא נגיד ככה. זאת אומרת, נלחמים על החיים שלהם, שלוש נקודות. כן? אתה לא מעודכן? לא, זה מידע אינפורמטיבי שתומר סמן לי מיד, זה הוא יכול להגיד, זה בסדר, זה לא דעה או פרשנות, זה עובדה. אוקיי. כן, אבל יותר מדי, כאילו, לא מדברים על זה, כאילו, מה, איפה קבוצת הנוער שלנו? אני אגיד לך מה, קודם כל, רן, אתה צודק. אתה צודק, אבל אני חושב שעדיין תמיד הפוקוס תמיד ילך לבוגרת, ותמיד הבוגרת עם כל השחקני נוער או השחקני בית שיש שם, אז גונבים את הפוקוס, בעיקר לאור ההצלחה. אז אני שמח שהקבוצה הבוגרת מושכת את האש בחזרה לאור הצלחה ולא לאור כישלון, אבל אין ספק שהנוער זה העתיד של המועדון, אז בבקשה, בוא דבר על זה, הנה. בוא נגיד שאם מועלך היה שם, אז הייתם קוטלים אותו. אני גם לא חביב של מועלך, אבל
אני חושב שמה שאתה רואה היום אגב זה הפירות של מואלך. בגלל זה אני לא רוצה ללכלך על אריק בנאדו, כי אריק בנאדו בתחילת העונה היה כבול. אתה מביא את הדעה שלך, זה כל אחד עם הדעה שלו. אבל לפי דעתי מרגיש שיש חסינות. למי יש חסינות? כי ברגע, יש חסינות לאריק בנאדו, כאילו לא מדברים פתאום על הנוער. זה ממש ממש, צריך להעיד כולם. אז הנה, אז יש במה, בבקשה, בואו, א', אם הנוער ירד לי גם לעלות לקבוצה הבוגרת, זה לא... לא יודע, לא מתחבר, משאים שם כל כך הרבה מיליונים, וזה מה שיותר. אני רוצה, אני רוצה... אנחנו מתחילים להיות מכבי תל אביב. רן, אני רוצה ברשותך, בגלל שככה באמת הלהטת אותי עם איך שאתה מדבר, אני חייב להגיד לך שני דברים, ואחרי זה גם מיציק מוזמן ודרור, תומר לא. למה? את האמת אני אגיד לך? נו. אני כל כך, כל כך מכבד את תומר. אבל הוא לא יכול לדבר על זה, הבן שלו משחק, הוא הקפטן של הקבוצה. הוא לא יכול להביע דעה? להביע דעה? להביע דעה, אתה בסך. עדיף שלא. טוב. עדיף שלא, כי זה לא יהיה אובייקטיבי וזה לא, אתה יודע, ברור שהוא יכול, אבל אחרי זה יהיו את התגובות ויגידו מולה ככה. זה יכול להתפרש לכאן או לכאן, זה לא טוב. כי אני מכבד כל כך את עומר, אז לא... דווקא במקום טוב, עדיף שלא, אבל אני רוצה להגיד לך משהו. אני חושב, קודם כל, זו דעתי אולי אני טועה, וזה אפילו, אתם יודעים מה, זה אפילו קשור לא מכבי חיפה, זה נכון לכל קבוצה, אז תומר יכול, תומר, אם בא לך להגיב על זה. אני חושב שגם אם קבוצה מסוימת יורדת ליגה, זה לא משפיע על הקבוצה הבוגרת, כי שחקנים טובים עדיין עוברים לקבוצה הבוגרת ככה או ככה, לא משנה מאיזה ליגה משחקים ובאיזה קבוצות, נגד איזה קבוצות הם משחקות ביום שבת, ככה להביא תוצרת מהנוער לבוגרת, זה יימשך וזה לא קשור לאיזה ליגה מכבי חיפה בנוער תהיה, זה אחד. שתיים, אני חושב הזכרת את מואלך, אני חושב שעם כל מיני התניות וכללים והנחיות מקצועיות שהוא הבהיר בתחילת העונה, אריק בנאדו סך הכל בא ואימנו, היה ראש קטן שלא על דעתו. זאת אומרת, נורא קשה עכשיו לתקן דברים שכבר קרו והחלטות שנעשו בתחילת העונה שהיו של מואלך. מאיזה מחזור אריק בנאדו התחבר להיות מאמן של מכבי חיפה? מאיזה מחזור? בתחילת העונה, מי המחזור הראשון? כן, אז בסדר, אז מואלך הלך לפני משהו כמו 4 חודשים בערך. בוא נגיד שדרך... תבדוק מתי שלחתי אותם הביתה, באיזה תאריך. לא, לא, הוא בודק באיזה תאריך שלחתי אותם הביתה. אני רוצה להסביר לך משהו, אני רוצה להסביר לך משהו. הנוער, תקשיב משהו, תקשיב, תקשיב, תקשיב. אבל בוא תסביר מה, תקשיב, אני לא באמת מעורה בפרטים עד הסוף, אני יודע את זה ממה שאני שומע, ואני אומר דברים שהם בדוקים, כן? אבל זה מה שאני יודע. אני יודע שאי אפשר להפיל את זה על אריק בנאדו, בגלל שבא מואלך, שחררו שם כל מיני שחקנים, כל מיני גילאים, הם משחקים כל העונה נגד שחקנים של שנתיים מעליהם בגיל. זה מהלך אסטרטגי לחמש שנים קדימה, שבשנה הראשונה והשנייה הוא יכול גם להיות מגומגם. אם הוא מצליח, אתה תקצור פירות עוד 4 שנים, ואם הוא לא מצליח, תיקשל באופן מיידי. אבל אריק בנאדו, לא היה לו שום סיי במהלך הזה, ולדעתי, אם אתה שואל את דעתו, הוא לא הולך על זה. אבל הביאו את מואלך, הוא היה מנהל המקצועי, הדמות הבחירה במחלקת הנוער, הוא עשה שם מה שהוא רוצה. אריק בנאדו, הוא כמו המן, אתה יודע, הוא השחקן שחמט, הוא רק... אבל הוא מתנהל מה שיש לו. אני יכול להגיד משהו על דברים כלליים שקרו והם עובדות. אחד, יש 4 שחקנים שהם שחקני נבחרת מובילים בנבחרת ישראל. אחד זה חמודי קנן, השני זה שדי מסרווה, השלישי זה אלון דרי, והרביעי זה אסף סלע. את 4 הוא שחרר בתחילת העונה, כי הוא אמר שאין להם פוטנציאל לבוגרים, למרות שהם היו מהבחירים בשחקני ליגת העל לנוער. בלי 4 האלה, מכבי חיפה לא יכולה להגיע למקומות שהייתה רגילה להיות בהם בצמרת הגבוהה. נוסף על כל זה, יש את דרסיליה שהיה אמור להיות חריג, שהוא נחשב בלם העתיד, היה לפחות נחשב בלם העתיד, והיה את כל הסיפור עם הקטע הפלילי, ומכבי חיפה לא הסכימו להשאיר אותו, כי זה לא דוגמה טובה לנוער. כשאריק בנאדו ביקש ממו הלך להביא בלם אחר במקומו, אמר לו הלך, וזה ציטוט מדויק, יש בלמים מצוינים בנערים א', בלי להזכיר שמות כמובן, שהם יעלו לקבוצת הנוער, והם תוך 2-3 לדעתי גם חלקם יהיו בקבוצה הבוגרת. וזה לא ממש היה ככה, אבל שאתה לוקח את כל המשתנים האלה ביחד, אתה מקבל קבוצה בינונית מינוס במקרה הטוב, וזה מה שקרה שם. ולכן לי אין טענות לאריק בנאדו, כי זה מה שהוא קיבל. הוא קיבל את זה כעובדה, כהחלטה. אני לא חושב שצריכים להסתכל על הנוער בעניין של הישגים ואליפויות וכל מיני תארים כאלה ואחרים, כי אם הבן של, סליחה, תומר, שאני מזכיר אותו, שהוא שחקן מאוד מוכשר ואני מכיר אותו ממש הוא בפני עצמו כבר, הוא לא קשור לתומר. מגיל 11-12, לא, אבל אבא שלו פה לידי יהיה בבוגרים של מכבי חיפה, ומכבי חיפה ילמדו להשתמש בכישורים שלו, אז
הנה, הרוויחו משהו מהעונה הזו. בואי, אבל אתה יודע מה, זה הזדמנות בשבילי להגיד פה ברדיו אצלנו, תיקון קטן. למשל, בוא ניקח את אברהם אבוקרד שימן את הנוער 3 שנים, ובאנו בטענות כל הזמן שהוא לא מצליח לעלות שחקנים שיהיו בהרכב הראשון בבוגרים של מכבי חיפה. והיום, כשאתה מסתכל ואתה רואה את הנוער של אבוקרד, אתה רואה את שון וייסמן, אתה רואה את מוחמד עוואד, נטע לביא היה רובה מלפני כן, ויש עוד שחקנים בקבוצות מהליגה הלאומית שמשחקים שחקנים טובים, ואבו פאני, אני שכחתי. תשמע, הם עשו כבר אז עבודה טובה, ואנחנו בתקשורת, ואחי, אם לא הערכנו אותה, היום רק אנחנו יכולים להעריך ולראות מה הם עשו, ובאמת הם עשו עבודה מעולה. אז בואו לא עכשיו נבוא ולהגיד, וואלה, לא, הנוער לא טוב, ולך תדע מה יהיה שנה הבאה, עוד שנתיים, אתה תגיד, כן, אבל שני שחקנים הצליחו להגיע לבוגרים, ואני יכול להפתיע לך שבקבוצת נוער הזו יש שוער שיהיה למכבי חיפה ל10 שנים הבאות. אני מבטיח לכם את זה. הודעה שרשם לנו אמיר בן יהודה, ששומע אותך רן, אומר, הבחור שמדבר, הוא מדבר עליך, רן, צודק ב100%, עם כל הכבוד, בנאדו ידע בדיוק מה קורה בקבוצה, ובכל זאת, לו רצה, יכל היה לא לקבל זאת והתפטר, הוא בחר להישאר, אז קודם כל, בתור מאמן, הוא האחראי הראשי לכישלון המביך של הנוער של מכבי חיפה. זה לא כישלון, זה לא נכון. איציק. לסיום, אנחנו צריכים להתקדם למאזין הבא פשוט. שון וייסמן, נטע לביא, אבו פאני. איציק, עם יד על הלב. בלי לפגוע אף אחד. אתה יכול להתמודד איתם לאליפות? לא. לא. לא, אבל בגלל זה אני אומר, אבל הם יכולים להיות... אם תשים במקום את נטע לביא, את דור פרץ, אז אני אגיד לך ששדרוג. תשמע, אני לא יודע מה יש לכם. רגע, שאלת שאלה. אתה יכול לחשוב מה שאתה רוצה לנטע לביא. ואני יכול לחשוב מה שאני רוצה, ואני אומר לך שנטע לביא זה כדורגלן שמשחק בעמדת 6, שזה לא העמדה הטבעית שלו, והוא עושה את זה בצורה מצוינת. הוא הפקיע כבר פעמיים העונה, היה מעורב בעוד איזה גול וחצי שניים, הוא, יש לו מספר אחד בחילוצים בכדורגל הישראלי, אני לא יודע מספר אחד, אבל בגובה, כמעט כל כדור גובה הוא לוקח, קרבות מגע הוא לוקח, וגם מנהל משחק לא רע בתקופה האחרונה, וכשהוא שחק ב-50-50, הוא עשה את זה מצוין. אוקיי, אני חייב להתקדם. רן, תודה רבה לך על הדברים. העלית פה באמת נושא שלא קיבל מספיק במה. אז הנה, הצלחת. תודה רבה לך. איציק. כן. מזל ש... נו, ניסן קיינסר לא שלח את התוצאה נגד הפועל באר שבע. למה היה נופל? אוקיי. אבל אתה יודע מה? קודם כל טוב, אני חייב לענות לך, קודם כל טוב. אבל תזכור מה קרה בין דקה 24 ל-43, שיכולתי גם להיות צודק, וטוב שלא צדקתי. כי ראיתי את המחדלים שאמורים להיות, והם הגיעו רק באר שבע, מה לעשות? קליקרים! איציק, בסופו של דבר הולכים עם מה היה בסיום המשחק. נכון, ואני שמח מאוד! צודק. אגב, ניסן... אני אוהד כמוך בשורה התחתונה, מה אתה חושב? אגב, ניסן נהנה מהמצא שלך אחרת שהביאה לו הרבה כסף. רגע, אתה רוצה לדבר על ניסן? אתה רוצה לדבר על הימורים? כשאני באתי ואמרתי שיובנטוס 3-0 על אתלטיקו מדריד, איפה היית? כשאני אמרתי 5-1 של ברצלונה על ליאון, איפה היית? מודה. כשאני אמרתי ווסטה מנצחים את ארסנל זה, את מי זה היה? מי זה היה? ווסטה מטוטנאם. טוטנאם, איפה היית? איפה כל אלה שלקחו את כל הכסף? אבל אתה לא יודע, זוכרים רק את הכישלונות. אתה זוכר לי את השדיים אחד. כי זה האחרון, זוכרים את הסוף, זיכרון קצר. אבל סבבה. רן, תודה רבה לך, צהריים טובים. ביי, שבת שלום. לפי הפרסמות, יש לנו איקה תשובה לחידה לשישי? יש לנו, כן, אפשר או שאני... איזה הפתעה שיש? לא האמנתי. אפשר. כן, אפשר. יאללה. טוב, חברים, אז אני שאלתי אתכם מקודם, חידה לשישי, הייתי שותף להיסטוריה בירוק. תחת גוטמן הייתי שותף לתואר היסטורי אחר, בראשון החזיק אצבעות לקבוצה בקווה שהתמרבית שעריי. אז איציק ענה נכונה, רק הוא לא אמר את זה במהלך השידור, אז שי אולצמן היה שותף לעונה היסטורית עם מכבי חיפה בעונה 93-94, עונה ללא ההפסדים. תחת גוטמן מדי הפועל באר שבע זכה אולצמן בגביע המדינה הראשון של הפועל באר שבע בעונה 97. בראשון החזיק אולצמן אצבעות למס אשדוד, בניסיון להישאר בליגה מול הפועל חיפה. והזוכה שלנו... אנחנו יודעים שהוא עד של מועדון ספורט אשדוד, כאילו? מה זה? אנחנו יודעים שהוא עד של מועדון ספורט אשדוד, כי הוא שיחק בים של... אבל הוא עבד שם. שם הוא שיחק אחר, כמעט 6 שנים. לעבוד זה סבבה, אז אתה מקבל כסף. הוא שיחק שם. הוא שיחק שם, אבל הוא שיחק ב10 קבוצות. סתם אני שואל עכשיו. 4, אני חושב. נתניה. גדל בנתניה. מי הזוכה שלנו? יוסי. מזל טוב, אתה זוכה בארוחה זוגית עסקית של המוגתאים באופן מוגזם.
בבלק בורגר חיפה, גן קיום וסינמול, ועכשיו משלוחים עד הבית, להזמנות חיוג כוכבית 3538, המשלוחים באזור חיפה, קריות ונשר. תודה רבה, איקה, יש לנו לקו דניאל, דניאל, אנחנו ממש בעוד שתי דקות, נהיה איתך, ועכשיו יש לנו פרסמות, ואז אנחנו חוזרים איתך, דניאל. התוכנית משודרת בחסות, מהיום ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק, להזמנות חיוג כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. שבת של כדורגל עכשיו מתחילה. שבת של כדורגל, משדר הספורט המרכזי של ישראל. הפלייאוף העליון מתקרב לסיומו, וכולן רוצות לזכות בחרטיס לאירופה. והשבת, מכבי תל אביב נגד מכבי נתניה, בני יהודה נגד הפועל באר שבע, והפועל רעננה נגד ביתר ירושלים. שבת של כדורגל, עם אייל ברקוביץ' ודולב נישליס, שבת בשש. לחסות. שפורסטר בשטח, כולם, מה זה לא במתח? מתרווחים במושבים, נהנים מנסיעה חלקה, תענוג. סוברו פורסטר, רכב הפנאי שטח האולטימטיבי. כוכבית 6263. מבצע באופטיקה הלפרין, 71% הנחה על כל המשקפיים. אופטיקה הלפרין, כפוף לתקנון. היום זה קורה, יריד מחירות ועודפים ברשת אייס. הנחות מטורפות של עד 50%. מיטת ילדים מעץ מלא עם מיטת חבר וגם שתי מגירות רק ב-1,249 שקלים. מבצע ללא מע"מ על כל מחלקת אוטודיפו. רק היום ורק בסניפי אייס. ביג צ'ק פוסט, חוצות המפרץ, קריית אתא, נסרת, עין שמר, עפולה ובאייס רגבה. מהרו, המלאי מוגבל. הלו מוטי, אין כלום בבית וכל המשפחה שלך נופלת אלינו בעוד חצי שעה. תירגעי נשמה, קרי אוויר. אני נכנס למסעדת חלד הדאוי בכביש דורי ומביא לך הביתה את כל מה שצריך. מה להביא? תביא חומוס טחינה, סלט כרוב לבן, סלט כרוב אדום, סלט אבוקדו, כמה קובות, סלט חצילים עם טחינה, סלט חצילים חריץ, כמה פיתות. תגידי, נשמה, את מכינה ארוחה לכל השכונה? סלט כרובית עם טחינה, סלט חצילים במיונז, גרגירי חומוס חמים, גלילת ברגית וחמוצים. טוב, תקחי את כל המסעדה, נשמה. מסעדת חלד הדאוי, המסעדה המזרחית הידועה ביותר בחיפה. מחכה לך, וגם שולחת אותך הביתה עם כל הסלטים, הבשרים והמטעמים. מסעדת חלד הדאוי, כביש דורי, בתחנת הדלק. יש לכם יעד בחיים? בוגרי כיתות ח' עד י'. אתם מוזמנים ליום פתוח בתיכון טכנולוגי יעדים בכפר ביאליק. יום שלישי, 14 במאי, החל מהשעה 4 אחר הצהריים. בואו להתרשם מלימודי עיצוב שיער, טיפוח ואיפור, חינוך לגיל הרך, קונדיטוריה, תקשוב וטכנאות סלולר. זוכה פרס החינוך המחוזי. לפרטים 8727-085. מכון גיאוקרטוגרפיה בדק ומצא. מפרויקט אנד קריית ביאליק, חוסכים בענק. רק לא על השטיח! מה לחץ? יש לך קלין ווש. ניקוי שטיחים במכונת ניקוי חדשה. והשירות עד פתח הבית. אנחנו נבוא לקחת את השטיחים מביתכם ונחזיר עליכם לאחר ניקוי יסודי. קלין ווש, מחיר ושירות ללא תחרות. שיבת ציון 1, 8-5-2-6-6-2-2. מנורות, שעונים וגאדג'טים מדליקים. עכשיו בחנות שיומי בקריון, מקבוצת המילטון. לפגוש את רופא הילדים במרפאה, את זה יש לכולם. לפגוש את רופא הילדים האישי שלנו בשיחת וידאו מבלי להגיע למרפאה, את זה יש רק בלאומית. חדש ובלעדי בלאומית, רופא הילדים שלכם. כן, כן, שלכם. זה שמכיר אתכם הכי טוב. זמין עבורכם גם בשיחת וידאו מכל מקום. להצטרפות חייגו כוכבית 507. לאומית, לנו זה אכפת. אלן, כאן משה, טכנאי מדיחי כלים 23 שנה. הידעתם שתחזוקה סדירה של מדיח הכלים חוסכת זמן ודוחה תיקונים? ולכן, פעם בחודש, בתחילת כל חודש, מנקים את המדיח. לא את הכלים, את המדיח. פיניש, מנקה מדיח כלים. רדיו חיפה. הפאנל של רדיו חיפה. כל הפרשנויות, ההכנות והניתוחים לקראת משחקי החיפאיות. חזרנו 1:44, ואנחנו עוברים הישר אל דניאל, שממתין על הקו בסבלנות. עוד מעט ימים הקודם, תודה רבה דניאל, צהריים טובים. צהריים טובים, חברי הפאנל, מה קורה? אהלן, אהלן, סליחה על המתנה ארוכה, אבל הנה אנחנו איתך. שטויות, וואלה, דולב, איזה הופעה הבאת ביום העצמאות, תדע לך, הרמתם את העיר נראה לי. גדול, היית? בטח, מה זה, איזה שאלה. יפה, אני, היה כיף, היה כיף, האמת היה כיף. נהננו איתכם מאוד, תדעו. תודה רבה. משהו קטן לפני, קודם כל היום לכוכב של מכבי חיפה יש שמולדת לשחקן הכי טוב בקבוצה בעיניי. היית חפשי, חוגג 24. ככה מפה אנחנו נאחל לך מזל טוב. וואלה יפה. שהוא באמת
אתה יודע, פעם, בוא נצפיך משהו, פעם, דור ריקה פה, המפיק שלנו, את הדברים האלה יודע כבר מתמול, מכין אותנו לזה, מתאים שיחת הפתעה, עושים לו שמח, מזל טוב, איזה גרפיקה, משהו, אבל היום הוא כבר עסוק באהבה שלו, יש לו אהבה חדשה, הוא מאוהב, אז הוא כבר לא איתנו, אתה מבין? אנחנו דרכך אנחנו יודעים. מתן חידה היום, וואלה, לא עליתי על עוד שנתיים, עבר לי בדיר, עבר לי רוסטו, רק הוא לא עבר לי, שי אולטמן. אבל הפגיז, הפגיז היום. טוב. ואני ככה, אני אתן לכם איזה אתנחת הקלה מהעניינים הבוערים, אני רק אגיד לכם שאני בתור רועד שנוסע משחקי בית, משחקי חוץ, לא מפסיד משחק, התוכנית שלכם, הפאנל בעיקר, בכלל כל ההתעסקות של התקשורת החיפאית, אם זה בפלייאוף עם ניסטן ופליימייקר והפאנל וקטן, זה נותן הרבה הרבה צבע לעיר, וכל התרבות ספורט שנוצרה בחיפה, גם בגלל סמי אופר, אבל גם בעיקר בגללכם, אז ככה, אתם עושים עבודה מדהימה, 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 וכיף לשמוע אתכם, תדעו, כל אחד מכם נותן את הצבע שלו. תודה רבה. תודה רבה, ואתה יודע, יש גם את האלה שחושבים ההפך ממך, אבל זה גם בסדר. יש כאלה שאוהבים, יש כאלה שפחות, אנחנו מכבדים את כולם, זה בסדר גמור. הם יכולים לא להסכים מה שאתם אומרים, אבל תשמע, אני בתור, אמרתי לך, לנסוע משחקי בית, משחקי חוץ, נסיעות של 3 שעות ו-4 שעות לטרנר ולקריית שמונה ולכל החורים האלה, ואפשר ככה להדליק את הרדיו, אתה יודע, ולשמוע קצת כדורגל ולשמוע את המעבר, זה עושה המון. מה דעתך באמת על, עזוב רגע מה שאנחנו אומרים, מה שאתה רואה בשטח, מה שאתה רואה בפועל, נגיד באר שבע, מה שראית, האמנת, ציפית שמכבי חיפה תבוא וככה תיתן הצגה? פעם שלישית נגיד באר שבע? תקשיב, אנחנו ישבנו, אנחנו מנויים 8 חברים, יושבים כולם אחד ליד השני, ואני, אחרי הגול הראשון של ממן, אני הייתי בטוח, אני הייתי סגור שנראית במחצית עם 4 בראש, הייתי סגור על זה. ובעיניי אם זה לא קבע, זה שבוא את הביתה הזאת מעל השטר, אנחנו מקבלים בראש, אבל שמע, זה הכדורגל וזה הרבה מזל, ואסור לתמוך על זה, כי מכבי חיפה השנה, אתה אומר את זה הרבה דולב, אתה צודק שאתה אומר את זה, גם צריך טיפה מזל, והשנה המזל הוא באמת באמת היה לטובתנו, כי המון משחקים שניצחנו... תשמע, כמה שנים סבלנו מחוסר מזל, אז הגיע הזמן שסוף סוף גם נהנה ממזל, זה אתה יודע, זה לא מובן מאליו, אז הוא איתנו, תודה, אז באמת תודה רבה למזל. לא, תשמע, אני אומר לך, כאילו, זה כאילו חסכנו 8 שנים את המזל, העונה הזאת, אם זה בבני יהודה, ואם זה מול באר שבע, שמע, זה מצלנו, ואני רוצה משהו קטן לאיציק. איציק, אתה איתנו? תמיד. איציק, שמע, קודם כל אני מעריץ ענק שלך, תדע לך, לא פספסתי תוכנית של פליימקר, נראה לי מהיום שהתחילה. אני חייב לשאול אותך, אבל... כן, תשמע, רוצה לשמוע סיפור מצחיק. לפני, לא יודע, 4 חודשים הייתי באולד טראפורד, הייתי במאצ'סטר. נגד מי? בארסנל מאצ'סטר יונייטד, אני יודע ארסנל גם. אז הנה, יש לך גמר ליגה אירופית. כן, אבל בקזחסטן, מי יסעד לשם? תגיד לי, רק למקום. רגע, תן לשמוע את הסיפור. אחלה מקום, אגב, אמרי צריך לנסוע. אני... אז מה הסיפור? תפר את הסיפור, נו. תקשיב, אני הייתי בזה, אחרי המשחק הלכנו לפאב, במאצ'סטר, היה שם איזה, לא יודע, איזה שוק כזה גרמני. ראיתי שם ישראלים שגרים במאצ'סטר, אנחנו יושבים שם וזה, אמרו לי ככה, מאיפה אתה? וזה אמרתי להם, מחיפה, וזה, דיברנו על מכבי, אומרים לי, תשמע, אנחנו... מעריצים של פליימייקר לא מפסיקים לשמוע, תפסו, אם אתה עולה בתוכנית שלו בפאנל וזה, תגיד לי איציק אהרונוביץ שהוא גדול. תקשיב, עבדנו שם, וכל מה שקוראים לביר, היינו באלם, אבל שמה, עד לבד יותר שומעים אותך, איציק. אוהדי מכבי חיפה, הם פשוט, אתה יודע, הם בכל העולם, זה כאילו מפוזרים בכל רחבי העולם, ואני חייב להגיד לך, א' איציק מברוק, וב' אתה לא מבין כמה זה מחמם את הלב, שאנחנו יושבים ובאמת משדרים, אתה יודע, לא כולם מבינים את זה, אבל כל שידור כזה בסמי עופר שהוא כמעט 6 שעות להגיע, ושעה לפני, ושעה אחרי, ולצאת מהמגרש האחרונים, אבל פתאום ההודעות האלה של בוואטסאפ, של ההוא שמאזין מטורונטו, והוא שם מברזיל, ופתאום הוא אומר, אני גם אתכם פה מלוס אנג'לס, והוא שם מלונדון, והוא ש... זה פשוט, זה כל כך... אתה רוצה לשמוע משהו, אני חייב להגיד את זה. לא רק מחזק, זה מרגש, לראות את הכמות של ה... דולב, הגיע אוהד מטורונטו השבוע. פה לרדיו, כן, הוא בא. הגיע לרדיו, נפגש איתי למטה בבית קפה, הביא לי מתנה. הביא לי בקבוק ויסקי, הביא לי כובע, והביא לי חולצה של איזו קבוצה של קנדה. הייתי בשוק. הוא גם עלה לרדיו, עשינו פה סיבוב ברדיו. אתה מבין? תסתכל. רואה את מכבי חיפה מטורונטו. לא יאמן. לא תשמע, כי זה מדהים גדולים. אני אומר לך, כאילו, אני באתי, חזרתי אחרי משחק בבאר שבע, אני גר 5 דקות מהאצטדיון. הגעתי הביתה, אתה יודע, חיכיתי איזה שעה בבית ככה שיגמרו הפקקים וזה, כדי להרציתי לקרוא שרומו במוגרבי. גדול. נסעתי אחרי שעה, אני מדליק את הרדיו, אני שומע את בן דור, אמרתי, בוא נתקשיב. בן דור, הוא גם יכול לשאיר עד 4 בבוקר, אין לו בעיה.
כל פעם, גדול. דניאל. באמת באמת דולב, כל הכבוד לכם, ותודה רבה רבה על הזמן שאתם מנימים לנו. תודה רבה לך. תודה רבה לך, גדול. תודה רבה לך, אנחנו מעריכים את זה מאוד, לא מובן מאליו. שבת שלום, תודה דניאל. שבת שלום, חבר'ה. ביי ביי, להתראות. כיף לשמוע. כן, כיף לשמוע. תמיד כיף לשמוע, ותודה רבה גם לדניאל וגם לאחרים ששולחים הודעות ומפרגנים. זה באמת לא מובן מאליו, כיף לשמוע. אנחנו עכשיו עם דודי, אני חושב שדודי יהיה המאזין האחרון או אחד לפני האחרון, תכף נראה אם נספיק. דודי, עוד הפועל חיפה, אהלן. אהלן, מה שלומך, דולב? צהריים טובים. שלום, אהרונוביץ', דודי יקר שלי. אהלן. דוד יקר שלי? ברור, סבתא שלו ואימא שלי היו תאומות. יפה. זכרונה מברכה, תאומות לא סתם, תאומות זהות, אתה לא יכול להבדיל מי זוהי ומי זוהי. הוא פשוט ריגש אותי ישר, אני התרגשתי ישר, אני מתרגש. כן, אני רואה. כן, דודי, אנחנו איתך. אהלן, תוריים טובים. טוב, אני שמעתי את הבחור היקר שלנו, אהרון, לפני איזה חצי שעה באולפן בשידור, ואני גם רוצה לחזק את הדברים, כי אנחנו הפעם נכנסים למחאה מאוד רצינית כנגד כל ההתנהלות של המועדון. זה מתחיל מבעלים, חברי ההנהלה, וגם השחקנים אשמים. מי זה חברי ההנהלה? אני מכיר חבר אחד בהנהלה. היום יש חבר אחד בהנהלה, כל האחרים כבר לא שם. יש כמה. אם תפתח, תפתח את בעלי תפקיד בהתאחדות לכדורגל, יש לנו 16 חברי הנהלה. אני מכיר אחד, יואב קאץ, 2 אורן סטרלינג, נגמר הסיפור, כל השאר מתנדבים. אוקיי, אז אנחנו נכנסים למחאה, ופעם ראשונה שישמעו אותנו באמת, אחרי הרבה שנים שלא עשינו מחאה, זה בראשון לשביעי, לראשון ליולי, באימון פתוחה, מול כל התקשורת הארצית, וזה לא יהיה עשרות, יהיה מאות, זה יהיה אוהדים מאוד דומיננטיים. גם אני בפנים, גם כל הלהקת המועדדים של היציאה, כי בסך הכל בלי הרועדים, היציאה היא בית גברות. וזו המטרה שלנו, אם לא יקשיבו לנו, לא ישמעו לנו, לא יהיו מנויים שנה הבאה, לא נקנה כרטיסים, לא נגיע למשחקים, וסמי עופר ייראה בדיוק כמו לפני שנתיים ושלוש, של 1,000 ו-1,200 מועדים. אם רוצים ככה להמשיך בצורה הזאת, בכבוד, אם לא, בואו תשמעו אותנו. אי אפשר ככה, גם שחקנים אשמים, לא רק הנהלה והבעלים. לא ייתכן ששחקן עוזב אותנו באמצע מאבק על האליפות, לא ייתכן ששחקן עוזב אותנו ביום השני של מחנה אימונים. אבל למה זה ייתכן? זה דברים שקוראים לכדורגל, מה זאת אומרת? הכל היה חוקי, הכל היה קשר. יכול להיות ששחקן יעזוב אותנו לקבוצה היריבה ומאבדים את הפלייאוף העליון בזה, לא יכול להיות. צריך לעשות שינוי דרסטי במועדון כולו, כי ככה אי אפשר. אני ציפיתי מכולם, כולל כולם, למנף את ההצלחה שלנו אחרי שנה כל כך טובה וכל כך היסטורית וכיפית, למנף את ההצלחה הזאת לעוד כמה שנים, במקום להתקדם קדימה, אנחנו חוזרים לאחור. אז מה עשינו בזה? אם לא נשתוק היום, שעכשיו הקהל עוד קצת רעב לכדורגל. אתה אומר, הקהל ירדם ויחזור שוב לחורים, ואז אנחנו אכלנו אותם. ירדו לחורים, ואז יהיה קשה להוציא אותם חזרה. מסכים איתך, דודי, מסכים איתך. זהו, בראשון לשביעי, תזכרו מה אני אומר, לא רק אני, בוא, דארון, אנחנו נהיה מאות אנשים, והתקווה שלנו שיהיה 1,000 איש, שגם השחקנים, גם ההנהלה, גם הבעלים, ובעיקר התקשורת, תראו את המחאה. לדעתכם, חברים באולפן, 1,000 איש, שמדבר עליהם דודי, נניח ויהיה 1,000 איש, זה מה שאני יכול לגרום ליואב קאץ לשים את המפתחות? אני לא רואה את זה קורה, אני אומר לך את האמת, זה נראה לי... קטרתי מלהבין מה יגרום ליואב קאץ לשים את המפתחות, אומר לך בצורה הכי אמיתית. לא, אם היו אוהדים של קבוצה אחרת, הוא היה שם את המפתחות. אוהדים של הפועל חיפה, זה לא אוהדים שמסוגלים לגרום לבעל הבית לעזור. כן, זה... גם יודע דור שלא יגיעו 1,000, גם לא יגיעו. לא יודע. יגיעו כמה מאות. דודי, יש לי הצעה בשבילך. דודי, דודי, יש לי הצעה בשבילכם. אתה שומע אותי, דודי? כן, לדעת. יש פה קבוצה מצוינת בחיפה, הפועל רובי שפירה, תעבורו. לא, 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 לא. אנחנו לא עושים דבר כזה. אני, זה הדעה דעתי אני. אנחנו לא קוראים לאנשים לעוד קבוצה זו. אבל זה מה שקרה בפועל פעם. בסדר. זה קרה בגלל יואב קאץ. איציק, קבוצה שעודים לא מחליפים, מי כמוך יודע. למה? הפועל קאץ מול הפועל ירושלים, לא החליפים? לא מחליפים קבוצה. לא מחליפים קבוצה. אם לא נוח להם, אני מתפלא עליך. למה? תשאל את אוהדי קטמון, עד היום. עד היום מתים לחזור ולהתאחד עם הפועל. רגע, איפה הפועל ירושלים? איפה היא? ליגה א'. איפה הפועל קטמון? ילחמו כל העונה לעלות ליגת העל. לא משנה, אבל תשאל את אוהדי קטמון, היום במצב הקיים, מה הם היו מעדיפים? עכשיו הם חוזרים לאיחוד. היו מעדיפים, בוודאי שהיו מעדיפים. הוא לא היה אוהד הפועל חיפה. גם אני, כולם לא היו מעדיפים. הוא עדיין בתוך תוכו אוהד את הפועל חיפה. הוא לא אוהד את האנשים שעובדים בה, אבל אוהב את הקבוצה, מה זאת אומרת? ברור, איזה שאלה זו. אבל אף אחד לא יוכל לשים את יואב קאץ גם עוד 100 שנה. אני לא מסכים איתך, מה, הוא לא בין 30. זה תפורית, כן? תפורית אני אומר.
טוב, בסדר, אני חושב אגב ש... אני חושב דודי, אני לא רוצה להשבית שמחות, אבל אני לא רואה אלפי אוהדים שבאים ומוחים. דודי, אגב, עבדת כמה... בקבוצה קצת, עבדת, מה קרה שזה... לא קצת, עבד הרבה. עבד הרבה. לא, הייתה קדנציה קצרה, לא דודי? שאני בקבוצה ו... והחלטתי שזהו מספיק לי, אבל תשמע, אם אני לא אתחיל לקחת מהלכים, אלא אם זה אחד שיעזור לשני, המועדון הזה לא יגיע רחוק, הוא ילך לאחור. אבל יש לנו עכשיו צ'אנס שהקהל רוצה לראות את הפועל חיפה. כי ממש קשה להחזיר אותו חזרה, אתה יודע, ברגע שהוא נכנס לחורים, קשה להוציא אותו החוצה. זה המטרה שלנו עכשיו, לאסוף את כולם, את החבר'ה הצעירים, את המעודדים, את הדומיננטים, את הוותיקים שבינינו, ולאסוף את כולם, ולדרוש שינויים. שיהיה לכם בהצלחה, מה השינוי שאתם רוצים לראות המרכזי? השינוי? השינוי? כן. זה שנוציא את זה בעודה מסודרת, בעזרת השם. תודה רבה דודי, שבת שלום. שבת שלום וברך לכולם. בא להתראות. חברים, נספר לכם שאנחנו מסיימים שעתיים של הפאנל, מחר בשש, שבת של כדורגל, בראשון, מהדורה מיוחדת, ראשון של כדורגל עם משחקי הפלייאוף התחתון, וכמובן הפועל חיפה מול אשדוד באשדוד, בשני, בשמונה וחצי, מכבי חיפה בנתניה מול הפועל חדרה. מיד אחרינו תהיה כאן ענבר דותן עם אימא עצבנית, שידור מיוחד לרגל הכעס של הורים רבים בחיפה על העלאת התשלום לקטנות הקיץ כאן בחיפה. באולפן תהיה גם סיגל ציוני, שתענה לשאלות המאזינים בנושא הזה. יהיה מעניין, מי שמכם יש לו ילדים, ובאמת יהיה מעניין. ונכדים. ונכדים. מייקה, מה אתה רוצה להזכיר לי? בדפים. דבר? דבר, דבר, אתה בשידור, ריקה. אני אומר, יש את מכבי כדורסל, הגיעו לגמר הגמר הפלייאוף בליגה הלאומית. ב-14 למאי, מתחיל המשחק הראשון בחוץ. שיהיה בהצלחה, נעקוב ונעדכן, ונקווה שהם יעלו לליגת העל בחזרה. זה יהיה מופלא, זה יהיה מקסים. תודה רבה, דוריקה, תודה רבה, תומר לוי, איציק אהרונוביץ', דור מרשקוביץ'. שבת שלום. כאן באולפן דולב נישליס, מאחל לכולכם שבת שלום, ובשורות טובות בלבד. ביי, להתראות.